ערב טוב למאזיני קול ברמה. אנחנו שוב בתוכנית האמנתי כי אדבר, ואני דניאל עשור כאן מאחורי המיקרופון שוב איתכם לעוד שעתיים של שיחה בענייני אמונה ולהתחזק. הטכנאי יונתן בלאלו, ורציתי להתחיל עם בכלל הרעיון של ספר שמות, פרשת שמות, פרשת וירה, פרשת בו, עם הרעיון של הפרשיות הללו. כשאנחנו מסתכלים על 10 המכות, אנחנו חושבים לעצמנו בעצם מה רצה הקדוש ברוך הוא, למה הוא לא בחר לתת מכות אחרות, למה הוא בחר דווקא את המכות הללו, מה הן באות להביע, דם, צפרדע, אני יודע, למה לא דולפינים, למה לא, לא יודע מה, כל דבר אחר, מה, יש פה איזושהי שיטה אולי, הקדוש ברוך הוא רוצה להביע איזשהו רעיון תיאולוגי מסוים. אין ספק שהדברים, שהמכות שהקדוש ברוך הוא יקה את המצרים במצרים, היו מכוונים לא רק כדי למוטט את הממלכה המצרית, ולא רק כדי להפגין עוצמה וכוח, אלא הם היו מכוונים גם לחכמי מצרים וחרטומיהם, היותר אינטלקטואלים, היותר אינטליגנטים, לכאורה למוטט את האסטרטגיה, את השקפת העולם המצרית. ופה נשאלת השאלה, כיצד בעצם בא לידי ביטוי, איזה מין מענה תיאולוגי, מענה השקפתי. הקדוש ברוך הוא בא וממוטט את השקפת העולם או את האמונה המצרית בצורה שיטתית מאלף עד תף. ולכן חשבתי שבעצם כדי, אולי בכלל כדי להתחיל להסביר את הדברים, אז בצורה הכי פשוטה הייתי אומר כך, שברור שכשהקדוש ברוך הוא בא ונותן את מכת הדם, שהיא המכה הראשונה, אז הוא קודם כל מראה את כוחו מתחת לפני הקרקע, במצולות, במים, באוקיינוס. אבל אז המצרים יכולים לבוא ולטעון, הוא פשוט מראה את כוחו מלמטה למעלה בצורה שיטתית לפי הסדר. מה זה מלמטה למעלה? נתחיל מתחת לפני הקרקע, במצולות, במקומות הנסתרים. כן, אבל אז נשאלת השאלה, אבל אם הוא גם שולט על הדוחאים, ואז הקדוש ברוך הוא נותן את מכת הצפרדע, שבעצם הצפרדעים הם דוחאים, הם חיים על פני הקרקע והם חיים מתחת לפני המים, הוא מראה את כוחו על כל מה שקשור לדוחאים. ואז ממשיך הקדוש ברוך הוא לתת מכה נוספת באפר הארץ, באדמה, מכת קינים, ממש בצורה שיטתית מלמטה למעלה, הוא עולה להראות את כל כוחו בכל הבריאה כולה. ואז אחרי מכת קינים, טוב, אז הקדוש ברוך הוא שולט בקרקע, הוא יכול להפוך אותה לקינים, הוא יכול להפוך את הקינים חזרה לאפר, אבל אז נשארת השאלה, כן, האם גם מה שמעל הקרקע, הקדוש ברוך הוא שולט בו. כדי להפגין את כוחו ואת שליטתו, אז הקדוש ברוך הוא בא, ומביא את מכת הערוב, כדי להראות שגם כל היצורים שרים למשמעתו. וזוהי מכה ש... בעצם היא מאוד חשובה למצרים מהסיבה אחת, כיוון שהם האמינו בכל מיני בעלי חיים למיניהם, כמו כבשים וכל מיני עטלה, שהוא אוזיריס, האל המצרי, אל עטלה, שהם האמינו שהוא ראש כל המזלות, השולט בחודש ניסן, אבל הוא ראש כל המזלות, ולכן הם סגדו, עובדי כוכבים במזלות, אקום, לראש כל המזלות, כי המזלות הם שולטים ביקום לשיטתם, בגורלותיהם של בני אדם, ולכן בעצם הם עובדים את התלה. והם, לכן הקדוש ברוך הוא בא ומראה שגם בעלי החיים הם שרים למשמעתו. אבל גם שהם שרים למשמעתו, השאלה היא אם הוא שולט בגופם ממש. ואז באה מכת הדבר כדי להראות מדרגה אחת מעל לשרים למשמעתו, האם גם גופם בשליטתו, והוא מראה במכת הדבר את השליטה בגופם. אז מכת הדבר באה ומתפרצת בחיות, בבהמות, בכל הבצון, בבקר.
ומיד אחר כך אז שואלים את עצמם המצרים, רגע, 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 אבל הקדוש ברוך הוא שולט אולי אוקיי, הוא שולט בבריאה התחתונה, אבל הוא בכלל שולט באדם, בגופו של האדם, זה מדרגה מעבר לבהמה. מעבר ל... ואז הקדוש ברוך הוא מביא את מכת השכין כדי להראות את השליטה שלו בגופו של האדם. ואם נמשיך, אז... אוקיי, אז הקדוש ברוך הוא שולט בגופו של האדם, מביא את מכת השכין, אבל האם הוא שולט גם בהשפעות שבאות מלמעלה על האדם, לא רק בקרקע, במים, במצולות, בבהמות שעל פני הקרקע, בדוחאים, כן, לפי הסדר, אבל האם הוא שולט גם בהשפעות העליונות שבאות מלמעלה, האם הוא שולט ברוחות, ואז הקדוש ברוך הוא מביא את מכת ההרבה, כשבעצם... מביא רוח קדים מן הים שמביאה את כל ההרבה על מצרים כדי להראות את שליטתו ברוחות וגם בבעלי הכנף, כשלמעשה מיד אחר כך ישאלו את עצמם לפי סדר, סדר הטיפוס כלפי מעלה, אוקיי, אז הוא אלוהי הרוחות, הוא שולט ברוחות, הוא מביא רוח קדים עזה מים סוף, והיא מביאה את כל ההרבה על מצרים, והקדוש ברוך הוא מוליך חזרה לפי רצונו את ההרבה ממצרים הלאה, אבל האם הוא גם שולט בהשפעות שממש באות מלמעלה? ואז הקדוש ברוך הוא מביא את מכת הברד, מכת הברד שבה אש וברד מתלקחת, כן, אש מתלקחת בתוך הברד כדי להפגין את, את השליטה של כל מה שיורד מהשמיים. יורד למטה. בעצם הקדוש ברוך הוא שולט בו גם אם הוא דבר שהוא הופכי לגמרי, דבר והיפוכו. אם זה ברכה, אם זה כללה, אם זה ברד ואש, הכל פנים תרתי דסתרי, אבל כל ההשפעות בו טוב ורע, וגם אפילו בו זמנית שתיהם יחד, הכל בא מלמעלה בשליטתו. ואז כמובן אנחנו שואלים את עצמנו בסדר הטיפוס, אוקיי, אז הוא שולט בברד ואש וברד מתלקחת בתוך הברד, אבל הכל קור חום, זה הכל עדיין באטמוספירה, זה עדיין יש חמימות ויש לחות ויש עננים, אבל האם גם במאורות הקדוש ברוך הוא שולט? ושוב הקדוש ברוך הוא בעצם מביא את מכת החושך כדי להראות את השליטה שלו באור והחושך, שליטה, חושך מצרים, חושך עלתה, שבה הקדוש ברוך הוא מכה את המצרים ומראה להם שהוא שולט במאורות, שולט בכוכבי השמיים, שולט בכוכבי האור, שולט בשמש, בירח, ביום ובלילה. ואז כמובן שואלים את עצמם המצרים שמאמינים בפרעה כאל ליאורי ואני עשיתיני, אלוהים אדם, ומאמינים שההשפעות באות להם דרך בחורי מצרים, דרך הבחורים שהם הראשונים לקבל את ההשפעות ממזל תלה, מהבחור שבמזלות מקבלים בחורי מצרים, הבחור לכל משפחת בית אב מקבלים את ההשפעות בני חי ומזוני. ואז נשאלת השאלה, האם הוא שולט גם בבחורות? הוא שולט גם בבחורות, בהשפעה שמגיעה ממזל תלה. כאן הקדוש ברוך הוא מביא את מכת הבכורות, ובעצם הם הקרובים ביותר אל הבכור הגדול של מצרים, שהוא בעצם פרעה, שאותו הוא כן משאיר, אבל הוא משאיר אותו כדי, אנחנו תכף נבין למה. אנחנו רואים את הסדר שהוא פשוט איך הקדוש ברוך הוא מתחיל ככה בצורה שיטתית מלמטה למעלה, וצריכים להבין בכלל מה זה מצרים ומה האמינו הפרעונים, כדי להבין באמת לאשורם של דברים את השיטה. אז אני נכנס כאן לרגע בקצר צרה להסביר את האמונה המצרית. המצרים האמינו בשלושה אלים. הם האמינו באל השמש, חורוס, ימח שמו ושם זכרו לעד ולמעולמים. הם האמינו בתלה, ראש המזלות, הם קראו לו אוזיריס, והם האמינו באל אחר שהוא יותר גבוה ממנו, התנין הגדול אשר ביאור, לשביל החלב. למעשה הוא מהווה עבורם את התנין הגדול, כשכל היוניברס מסתובב ומתנועע, הוא נע סביב ציר אחד, סביב שביל החלב, שלא הם קוראים התנין הגדול, והוא מזנבו
מטפטף בני חי ומזונה, כך לסברתם, כי אלוקים עזב את הארץ, ועכשיו הכוכבים והמזלות שולטים, והמערכת הזאת סגורה הרמטית, ואלוקים כבר לא נמצא פה, הוא לא נוכח ביקום. הוא ברא אמנם, אבל הוא נטש, והיקום כולו נע כאפקט זנב על התא, כמו שלוקחים לתא וחותכים לה את הזנב, והזנב ככה מתחיל לפרפר, ככה יקום ממשיך להתנועע בתנועה ספונטנית מאליו, כאילו לא צריך קשר עם הבורא. זה כמובן לא האמונה היהודית, היא רחוקה מכך. הקדוש ברוך הוא נוכח בתוך עולם הטבע, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. וזה בעצם מה שהדיאלוג שמתנהל בין משה רבנו לפרעה, אנחנו תכף נראה מה בעצם קורה שם. הוא נעשיב רעיונות תיאולוגיים מאוד גבוהים. אז ראשית, האל הגדול שלהם זה התנין הגדול אשר ביאור שביל החלב, שסביבו נע כל החלל, ולא הם קוראים בעצם גם היאור, החלל, היאור. כשהתנין הגדול רובץ בתוך היאור, זה בעצם שביל החלב. הוא מקבל את כל ההשפעה של כל הקוסמוס, כל היוניברס שנע סביבו, והוא בעצם הציר המרכזי. מוריק את השפע דרך הזנב שלו לראש כל המזלות לטלה, והטלה מוריק לשמש, שהשמש גורמת לסגסוג ולבלוב ופריחה, שזה בא לידי ביטוי, על ידי צמיחה ועל ידי, כמובן, שמכיוון זאת הייתה האמונה שלהם, אז הם האמינו ממש גם בפועל בתנין הגדול שביאור עצמו. והם סברו שבעצם פרעה, המקור שלו, הוא לא אדם, הוא בכלל לא אדם. זה תנין שיצא מהיאור, ולאט לאט בתהליך אבולוציוני, תהליך התפתחותי, עוד לפני שדרווין בא לעולם, התפתח והתפתח, והפך להיות הולך על שניים, והפך להיות מלך מצרים, והוא השולט. התנין שלמעלה, הוא הפך להיות בעצם, יש לו איזה מין שליח למטה, שיצא מן היאור, וממש ממש, כאילו, כביכול, התנין הגדול שרבה הוא מרכבה ל, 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 לשביל החלב, והיאור הוא מרכבה לחלל, ובעצם פרעה מלך מצרים מתפתח מהתנין, ולי יאורי ואני עשיתיני, זה התנין הגדול אשר ביאור. כשאנחנו מבינים את זה, מבינים את הדברים, מבינים את השקפת העולם המצרית המטופשת הזאת, או בוא נאמר כך, תבינו, מדובר כאן בסך הכל בחרטומי מצרים, שטענו שהעולם הוא סגור הרמטית, הכוכבים שולטים, המזלות שולטות, עזב אלוקים את הארץ, הוא נטש, אמנם הוא ברא בציר הזמן אי שם עמוק עמוק בבראשית, אבל זה היה מזמן, ואז הוא עזב ונטש, ועכשיו הטבע שולט. הכוכבים סגורים הרמטית, ולהם הם, אותי כוחות הללו הם עובדים. ראש כל המזלות, שביל החלב, את השמש, אקום, עובדי כוכבים המזלות. לכן, למעשה, כשאנחנו מנסים להבין את 10 המכות, עכשיו אפשר להבין את, בדיוק את השיטה, מה הקדוש ברוך הוא בא לשלול לפי סדר הדברים, ממש אחד לאחד. דבר ראשון, הקדוש ברוך הוא בא ומכה את היאור והופך אותו לדם, רוצה להראות בעצם שהתנין הגדול אשר ביאור, כן, רובץ בתוך יאוריו, כל היאור מלא דם, בעצם מביא מוות, על הולך להכריז מלחמה על אלוהי המצרים. קורא ל, הוא הרי רובץ בתוך היאור, אז הקדוש ברוך הוא בא להיפרע מאלוהי מצרים, מסמן את האות, אות הגדול הזה. מיד אחר כך, טוב, הם סבורים שהרי התנין הוא דור חיים. הקדוש ברוך הוא בא להראות להם את השליטה, להראות לו למצרים את השליטה בדור חיים. ואז אחר כך הקדוש ברוך הוא מכה את בעלי החיים הלאה, כן, הוא ממשיכים הלאה לטפס, הוא מכה את אל השמש, הוא בעצם אל השם, את חורוס, אל השמש. ואז אחר כך הוא מכה את המעבר לאל השמש, את אוזיריס, שהוא בעצם הבכור של כל המזלות והבכורים ניזונים ממנו. ואז אחרי זה, אבל סוף סוף, איפה הקדוש ברוך הוא מכה את התנין? התשובה היא פשוטה, ברגע ש, באמת, עם ישראל עוזבים את מצרים ויוצאים ביד רמה, ביד חזקה ובזרוע נטויה, ומגיעים לים סוף. אנחנו יודעים שאלה מאוד גדולה עומדת לפנינו.
מה פתאום המצרים אחרי שהם ראו כל כך הרבה ניסים, כל כך הרבה דברים מופלאים, את השליטה המוחלטת של אלוקי ישראל בצורה כל כך מושלמת בכל עולם הטבע, מאלף עטף, ממטה למעלה, מהמסד לתפחות, ופתאום הם עדיין יוצאים לקרב להילחם עם פרעו? התשובה היא אחת. הם האמינו שבסופו של דבר המלחמה היא בין אלוהי ישראל לבין התנין הגדול אשר ביאור שביל החלב, כן, שלשיטתם איפשהו הוא השולט, הוא מכריע את הגורלות, הוא... כל הכישלונות בדרך הם בעצם ניסיונות וניסיונות וניסיונות, אבל בסופו של דבר מי שיחיע את הגורל של היהודים, שהגורל של העברים כנגד המצרים, זה רק גב, כך הם קראו לו, אותו התנין הגדול אשר ביאור. ולכן הם, התנין הגדול היה פרעו בעצם, הוא המרכבה שלו, הוא משם הוא יונק את הכוחות, ולכן פרעו בסופו של דבר הוא זה שיחריע את הגורלות. הם הולכים אחריו, הם הולכים אחריו לאן? הם הולכים אחריו עוד פעם להילחם עם ישראל. כל מה שקרה עד עכשיו זה היה רק בבחינת ניסיון, אבל להכריע את הגורל, מי שיחריע את הגורל זה פרעו, זה התנין הגדול אשר ביאור, הוא בסופו של דבר יכריע את הגורל. כיוון שאין משהו מחוץ לכוכבים, אין משהו מעבר, אין כוח עליון שמבחינתם של המצרים שהוא שולט בתוך עולם הטבע. לא, העולם מנותק ממי שברא אותו. ולכן, הם יודעים שהכוח העליון והנשגב ביותר שלוקח את כל ההשפעות של היוניברס, זה שביל החלב וזה התנין, וזה בעצם המרכבה שלו, זה פרעה, והוא יכריע את הגורלות. והם הולכים אחריו. אבל כשמוכרע גורלם, ודווקא במים, דווקא ביאור, דווקא בים סוף, מסיבה אחת, כיוון שהחלל שמדברים עליו הוא תמיד מסומר על ידי מים. ולכן איפשהו, כשהקדוש ברוך הוא פה קורע את ים סוף, הוא קורע את החלל, כדי להראות, או להראות המעורבות של אלוקי ישראל, שהוא כביכול מחוץ לעולם הטבע, איך שהוא פועל בתוך החלל, ואיך שהוא בעצם מכניע את התנין הגדול, אשר ביאור. כך שבעצם רק כאשר פרעה ממש נמצא, נמצאים בתוך המים, אז רואים מי חמוך בעלים השם, כן? מי כמוך בעלים השם, מי כמוך נדר בקודש, אז למעשה רק שמתמלא פיהם כבר מים, הם מגיעים למצב שבו הם כבר ממש נחנקים, עדיין הם מאססים תוך כדי תביעה, אבל ברגע שהם כבר המים הגיעו עד מים עד נפש, מי כמוך בעלים השם, הם כבר אומרים בפה מלא, שבעצם הקדוש ברוך הוא אלוקי ישראל הכריע כאן את המלחמה, הוא ניצח את התנין הגדול אשר ביאור, דווקא בקריאת ים סוף. צריך לזכור גם כן, שבמסע ומתן הארוך הזה שהיה למשה רבנו עם פרעה, אז משה רבנו זורק את המטה והופך אותו, אהרון זורק את המטה והופך אותו לנחש, הוא ממש הפך אותו לנחש, זאת אומרת המולקולות והאלקטרונים והניוטרונים והפרוטונים הפכו ממטה לנחש, וזה היה ממש מעשה אמיתי. מה שאין כן, כאשר חרטומי מצרים עשו את זה בכשפיהם, כשפים שמכחישים פמליה של מעלה, אז כשהפרעונים החרטומים זרקו את המטה, למעשה הם עשו את זה בדרך של שדים, אחיזת עיניים, בא שד במהירות של מעבר למהירות האור, לקח את המטה והניח שם נחש. הוא לא הפך את המטה, את המולקולות, את האלקטרונים, את הניוטרונים, את הפרוטונים ממש עם מטה לנחש. זה לא היה מעשה אמיתי, זה היה מעשה תעתועים. מתעתעים בעין האנושית כדרכם של כשפים. וכאן בעצם היה דיאלוג שהתפתח בין משה לבין פרעה. משה אומר לפרעה, מה אתה סבור שאלוהי היוניברס, אלוקי היקום, ברא את היקום שם בזמן הקדמון, נטש אותו להנחות, ועכשיו מה ששולט זה בעצם מתנין הגדול אשר ביאור. בוא אני אראה לך שהמטה שלי הופך להיות נחש, והנחש הופך להיות חזרה מטה, שבסך הכל אותו תנין שאתה אומר הוא בסך הכל מטה ביד השם, הוא בסך הכל שליח שלו, הוא בסך הכל יוצא בא כוחו.
ובעצם אני בא בשם אלוקים, אלוקי היוניברס שברא אותו, ואני בא ומבצע כאן מעשה בריאה אמיתי. בוא תראה, אני הופך ממש את המתה לנחש, המולקולות שלו משתנות, הוא הופך להיות ממש ממש מעשה ניסים, כוח בורא בנברא. אני בא בשם הבורא, אני מראה לנגד עיניך בריאה ממש, אני שליח שלו. הוא אלוקי ישראל, אלוקי השמיים והארץ, ואותו אנחנו הולכים לעבוד. אליו תיכנה, אומר לו משה רבנו. הפרעה ואומר לו, תשמע, גם אני יכול לעשות את זה. זה לא אומר שיש פה ממש ממש בריאה בפועל ממש. זה לא אומר שאתה באמת לקחת את המטה והפכת אותו לנחש. הנה, אתה תראה, תסתכל, גם החרטובים שלו יכולים לעשות מעשה כזה שיכול להיראות ככזה. זה אחיזת עיניים. אז תשמע, אין לך פה שום הוכחה מוחלטת שיש כוח בורא בנברא, ויש פה כוח פועל בנפעל, ושבעצם אתה שליחו של הבורא של כל היוניברס. מה פתאום? הוא כבר לא נמצא פה. הוא נטש את העולם אחרי הבריאה. מי ששולט פה זה התנין הגדול, ואני המרכבה של התנין הגדול אשר ביור, ואני מקבל את כל השפות של הכוכבים והמזלות. ולכן אני מחליט פה בעולם. ואז פשוט מאוד המתה של משה, הנחש הופך להיות חזרה למתה. והנחשים, התנינים של פרעה גם כן הופכים להיות חזרה למתה. אז מתה, אהרון בולע את מתותם. פה קורה דבר מדהים. פה המתה שאין לו פה, פותח את פיו שאין לו, ובריאה חדשה נבראת כאן, כדי להוכיח לפרעה שאת זה שד לא יכול לעשות. הוא יכול לקחת במהירות האור, או מעבר למהירות האור, מכיוון שהוא רוחני. הוא יכול לקחת אולי, הוא יכול לקחת מתה מכאן ולהניח כאן נחש, או ההפך. אבל ממש לברוא בריאה חדשה של מתה שפותח את פי ובולע את המתה האחר, על כזה דבר, לא שייך בענייני כשפים לעשות. אין פה אפילו עניין אחיזת עיניים, פה בריאה חדשה שנבראה. אתה מבין שכוח הבורא בנברא? אתה מבין שכוח הפועל בנפעל? אתה מבין בשם מי אני בא? משה רבנו מדבר עם פרעה בשפת הסימנים. הוא מנהל איתו דיאלוג תיאולוגי. הוא מנהל איתו ויכוח השקפתי. הוא מראה לו בעצם בשם מי הוא בא ומי זה אלוקי ישראל שאותו הם רוצים לעבוד. למעשה פרעה לא נכנע. כי הקדוש ברוך הוא בעצם מכביד את ליבו, כדי למען שיטי אותותי אלה בקרבו, כן, כדי שאנחנו נוכל לספר לבנינו את אשר התעלל הקדוש ברוך הוא במצרים, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה. אבל צריך להבין שכל הדיאלוג שהתנהל שם הוא סימולי בשפת הסימנים, מאותת ומדבר על השקפת עולם. כמו שהראינו בעצם, העולם נברא בעשרה מאמרות, ואחרי שהעולם נברא בעשרה מאמרות, אדם הראשון, מאדם הראשון עד נוח, עוברים 10 דורות, ומנוח עד אברהם אבינו עוברים 10 דורות, ואברהם אבינו מתנסה, הקדוש ברוך הוא מנסה אותו בעשרה ניסיונות, ו10 מכות הקדוש ברוך הוא נותן למצרים במצרים, והקדוש ברוך הוא נותן את 10 הדיברות, ואחר כך 10 ניסיונות התנסו בני ישראל במדבר, ושוב פעם 10 ניסים קרו במקדש, וצריך לדעת שהסוד העשרוני מסמל את ההנהגה האלוקית שהיא בסוד 10 הספירות שהקדוש ברוך הוא מניק בו, בסוד העשרוני שתמון שם בתנך. בא הקדוש ברוך הוא כאן להראות את השליטה המוחלטת, את עשר ספירות ההנהגה האלוקית שבעצם הן מביאות את הכל. א', את מציאות הבורא בעולם. כנגד אלוהי מצרים, הקדוש ברוך הוא בא לבטל את אלוהי מצרים, מכת הדם, דצח, דם צפרדי הכינים, עד שבמכת הכינים אומרים החרטומים, אצבע אלוקים היא. מבינים שכבר יש פה, כיוון ששדים אינם שולטים בבריאה כל כך קטנה כמו כינים, מבינים כבר שמדבר על כוח אלוקי. אז עצם האלוקות, אומרים המפרשים, שבעצם שלושת המכות הראשונות באות לסמל את עצם האמונה בקיומו של הקדוש ברוך הוא.
המכות האמצעיות באות לסמל את ההנהגה והשליטה של הקדוש ברוך הוא בבורא. את ההנהגה, ההנהגה האלוקית. ההנהגה האלוקית, בסדר, הקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם. לכן, הדש, הרוב, דבר, שכין, הקדוש ברוך הוא שולט. סליחה, יותר מדויק, הקדוש ברוך הוא מנהיג. מנהיג את הבהם, את החיות, מנהיג את האדם, שולט בהיסטוריה, ולמעשה, השלוש האחרונות, אפשר לומר, אוקיי, בסדר, הקדוש ברוך הוא יש לו השפעה, אוקיי, אז יש לו השפעה, הוא קיים ויש לו השפעה. אבל מי אמר שהוא היחידי שיש לו השפעה, וההשפעה שלו היא מכרעת, והשליטה שלו היא טוטלית? כאן בעוד שלושת המכות האחרונות, עד מכת בכורות, להוכיח את השליטה הטוטלית גם בשמיים. כן? שזה בעצם דצח הדש באחיו. כן? אז ברד, אנחנו רואים, חושך מכת בכורות. כן? ברד הרבה חושך מכת בכורות, שבעצם הקדוש ברוך הוא בא להראות את השליטה גם בהשפעות העליונות, ולהראות את איך שהוא מלכה את אוזיריס אל השמש, מכת החושך, ואיך שהוא מכה בעצם את הבכורות שמקבלים את ההשפעה מהתלה, ובסופו של דבר קריאת ים סוף פה משלימה את התמונה כדי להכריע את התנין הגדול אשר ביור, שאומר לי יורי ואני עשיתיני, שבעצם מסומל, היור מסומל על ידי, מסמל את החלל, כמו שאמרתי, פה התנין אמור להכריע את הגורלות, והם האמינו שהכל אמנם ניסיונות בדרך וזה, אבל בסופו של דבר מי שיכריע זה פרו יכריע בית כל המערכה, והמלחמה פה, אנחנו צריכים להבין, הייתה כנגד אלוקי ישראל. כך שבעצם חרטומי מצרים לא נלחמו רק נגד העם היהודי, הם נלחמו נגד אלוקי ישראל. מצרים הייתה מסוגרת בכשפים. כך שבכלל, הם לקחו, הם עשו קונספירציה, קנוניה, לקחו את כל האלילים הקיימים, החבירו אותם יחד, כדי לסגור את מצרים מפני אלוקי ישראל, שלא יוכל להצליח להוציא את עם ישראל למצרים, הם השתמשו בכל הכשפים האפשריים הקיימים. כך שבכלל, לצאת ממצרים זה הניסי, ניסי, ניסים, ובאמת, כשמשה רבנו ברח ממצרים, ויתרו, שהיה יועץ פרעה, ראה אותו, הוא הבין שיש פה איזה כוח נשגב, שהוא פשוט נדהם איך הוא יכולת לצאת. הרי הייתה שם קנוניה וקונספירציה של כל הכשפים, וכל שהוא הכיר בתור כהן און, כהן מדיין, שעבר ועבד את כל האלילים בעולם, שבעצם מצרים לא ניתנת בכלל, אי אפשר להוציא. בטח לא עם, אבל אפילו אדם לא יכול לברוח ממצרים, הסגורה ומסוגרת ידי כשפים. ולכן יתרו למעשה כל כך התפלא לראות איך שמשה רבנו, לא רק שהוא יצא, אלא שהוא מצליח בכוח אלוהי ישראל להוציא את עם ישראל למצרים. הפלא הגדול הוא שבכלל בכך שמשה רבנו מוציא את עם ישראל למצרים, הוא מנצח את כל אלוהי העמים. והוא מוכיח כי כל אלוהי העמים אלילים, ובעצם הוא מוכיח את עליונותו ובלעדיותו של אלוקי ישראל על כל האלילים שהוא הכיר אי פעם בחייו, שיתרו הכיר אי פעם בחייו. זאת הייתה ההוכחה הניצחת של אלוקי ישראל, יכל לגבור על כל הכוחות של כל האלילים, ובעצם הוא אלוהי כל האלוהים ואדוני כל האדונים. אני רציתי להעלות לשידור אדם שעבר חוויה של מוות קליני, אדם מאוד מאוד מעניין, קוראים לו הרב משה קונסטנטין, שיכול לספר לנו קצת על חוויית החיים שלו. אבל לפני שאני אעלה אותו לשידור, אנחנו נשמע קצת מוזיקה, ונעלה את הרב משה קונסטנטין לשידור. טוב, אנחנו כאן עם הרב משה קונסטנטין. הרב משה, אתה איתנו? כן, כן. ערב טוב לך. אני שמעתי שיש לך סיפור מרתק, סיפור חיים, ורציתי לשאול אותך
איך אתה יכול לשתף אותנו? אולי תתחיל לספר לנו טיפה מאיזה רקע באת, איך אתה מגיע ליהדות, מה מוביל אותך לבית ספרנו, לתלמוד תורה. כן, בעזרת השם. נתחיל ככה, טוב, אנחנו כאן עם הרב משה, עם הרב משה קונסטנטין. הרב משה, אתה איתנו? כן, כן. ערב טוב לך. אני שמעתי שיש לך סיפור מרתק, סיפור חיים, ורציתי לשאול אותך איך אתה יכול לשתף אותנו. אולי תתחיל לספר לנו טיפה מאיזה רקע באת, איך אתה מגיע ליהדות, מה מוביל אותך לבית ספרנו, לתלמוד תורה. כן, בעזרת השם. נתחיל ככה, בדרך כלל כל עדות המזרח, איך שלא יהיה, יש להם את הקרבה ואת הקשר לדת וליהדות. אז זה כבר מתחיל מככה. וחוץ מזה, גם המשפחה הייתה מסורתית. הרקע המשפחתי אצלי התחלק בשני אופנים. יש את הצד הזה של האמא, זה הצד החומרי, זה עורכי דין והרופאים. ומצד האבא זה היה צד של רבנים גדולים, מקובלים וכן הלאה וכן הלאה. לכן תמיד הייתה לי משיכה לצד המיסטי מצד האבא, כן? והייתה לי סבתא. בעצם ממנה התחיל כל העניין הזה שהתרשמתי כל כך עמוקות ממנה שבכל זאת בגיל קטן, בגיל 12, לראות אישה זקנה וכולה מחוסה, אף אחד לא רואה את השערות ראשה, היא צמה יום שני וחמישי ואחר כך היא צמה עוד חודש ועוד חודשיים, היא כולה רק בתעניות ותשומות. אז אני בתור יד קטן חשבתי שבאמת האישה או שהיא מוזרה או שהיא לא הכי בריאה, כן? בכל זאת אני חשבתי שאני חכם, כן? אבל בכל זאת נמשכתי לצד הרוחני של האבא. אתה מדבר על התקופה שבה אתה חי בארץ? לא, אני חי בחול. בחול, איפה? עליתי לארץ בגיל 13 עם עליית הנוער. ואתה, כשאתה מדבר על חול, אתה מדבר על איפה? על טוניס. טוניס, כן. והסבתא, והיא הייתה משמשת רבנים גדולים, הייתה אחראית על בית כנסת, כמו שאומרים היום גבאי, ואישה מאוד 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 רוחנית. ואני הייתי מתפלא, מה כל הצומות האלה, והייתה מדברת גם לבד, לצערי הרב. והייתי אומר, על מה יכולה לדבר האישה הזאת? וכשהייתי נכנס הביתה בבוקר, אמנת לקחת קצת כסף ממנה, הייתי הולך לבית ספר, הייתי שומע מדברת כל הזמן, אומרת, אתה בוא הנה, אתה אל תבוא היום, אתה אמרת לך אל תבוא היום. הייתי אומר, מי מדברת הסבתא הזאת? להסתר פתח, משהו לא בסדר אצלה בראש. לדבר ככה לבד, להתווכח עם אנשים, לריב עם אנשים. אז לא הבנתי באמת במה כל העניינים מדוברים. ומה באמת... איך? מה באמת, אנחנו עדיין לא מבינים במה מדובר. גם אני לא, אני אבין לאט לאט. ואז, אז אני, למה נותן את הרקע לסבתא? כי אותה סבתא, זכיתי לראות אותה למעלה גם כן במבט הקליני. והיא דריכה אותי, ואז ראיתי שבעצם לא אצלי, לא אצלה הברגים לא בסדר, השכל, אני יודע, ברח לה, אני חושב שאצלנו השכל ברח. אצלהם הכל היה יציב, ידעו מה שהם עושים, דיברו עם דברים שבאמת אין לנו מושג בהם בכלל, ואין לנו תפיסה בזה. והם הגיעו לקדושה הזאת לדבר עם מה שדיברו. ולמעלה זכיתי לראות עם מה מדברים, עם מי מדברים, וכן הלאה וכן הלאה. אבל בתור קטן חשבתי שאני הפיקח ואני החכם, אני המבין, וסבתא בכל זאת זקנה, קצת ככה לא חל שלום. טוב, לאחר כמה שנים, בגיל 13, הייתה תנועה של עליית הנוער בחוץ לארץ, בתוניס, גם במרוקו, גם באלג'יר, וניסו לשכנע את ההורים שלנו, כדאי לכם, הבן שלכם יהיה בארץ, הוא יהיה יהודי, ופה מתחילים הערבים להשתלט על הנושא, על העניינים בתוניס, כדאי לכם, ובקיצור, את הנוער, נדאג לו, וכן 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 וכן. טוב, שכנעו את ההורים שלי, כמו שהצליחו לשכנע מאוד מאוד אלפי הורים.
וזהו, ההורים אמרו, טוב, מוישה, תעלה לארץ. עליתי לארץ, ואמרתי, אוי, אוי, איזה יופי, הגענו לארץ, ובאמת נשקתי את האדמה. כל כך התלהבתי, שמעתי ירושלים, קדושה וכן הלאה, עוד אמרתי לך, עוד מהנושא של העניין של הסבתא, כל הקדושה הזאת והרוחניות, אז מאוד מאוד התלהבתי מהארץ. טוב, שלחו אותנו לקיבוץ. לצערי בקיבוץ התחיל קצת ככה מלפספס משהו. איזה קיבוץ? קיבוץ, לא, לא יגיד שם, אם אפשר. אוקיי. זה בדרום, ליד אשקלון. נכבד את זה? אה? נכבד את זה? אני לא... נכבד איך שאתה רוצה, כן. אז שמה היה לנו מדריך עם קרחת, עם משקפיים, ואצלי תמיד, בחוץ לארץ שאתי צעיר, כל מי שיש לו משקפיים וקרחת זה סמכות. סמכות גדולה, זה מין אחריות כזאת. אז בחדר אוכל, יהיו לנו שם כל מיני מאכלים, המבין יבין, ממש אסורים, תומעה שלמה. ושאלתי את המדריך, תגיד לי, אנחנו בתוניס לא אכלנו דבר כזה. מה קורה פה? אומר, לא, זה קטן, הוא נולד בארץ. המבין יבין. אז, וחוץ מזה, גם בפסח היה לחם, והיה ליד זה גם מצות. מי שרוצה, חופשי. ולאט לאט, לצערי הרב, התחלתי קצת להתרחק מהיהדות, מהקרבה לדברים האלה. וזה באמת, איך אומרים, זה כאב, זה, מצד אחד זה כאב לי מאוד, אני מתרחק מזה, אבל אין מה לעשות, ככה זה, ילד קטן, יכולים להשפיע עליו, ועליית הנוער באמת לקחה נשמות תאורות, צעירות, וקלקלה אותנו, הרסה אותנו. אבל ברוך השם, אתה רואה איך זה הולך, המעגל נסגר היום. ומאחר מכן הייתי בבית ספר ימי, וכמשתמע מכך הייתי בחיל הים. בחיפה? בחיל הים, איך? בחיפה? בחיפה, כן, הייתי ביחידה קרבית בחיל הים. לאחר מכן עברתי לצי הסוחר, וצי הסוחר זה אומר לראות את כל העולם, לא היה מקום שכף רגלי לא דרכה בו. ובין כל הנדודים האלה, אגב, הייתי גם בהאיטי, כמה פעמים, הייתי עשרות פעמים בהאיטי, אבל לא בתקופה הזאת. כמה שנים טיילת בעולם? כמה הייתי שבע שנים מסובב סביב העולם. ובמיוחד באזור הזה של הקריבי, אז הייתי הרבה הרבה מאוד, הייתי כמעט שנה שלמה מסתובב בין כל האיים שם. עם צי הסוחר? בצי הסוחר, כן. ולאחר ש... בוא נגיד ככה, לאחר ששירתי בצי הסוחר, אז רגיל, תנע ונעד כל הזמן, אז החלטתי להיות, להמשיך כבר בעניין של להיות נע ונעד, והמשכתי הלאה. ונסעתי לאי, גם כן באזור ביקרבים שם, דווקא ליד האיטי, שם ישנו פורטוריקו, יש טרינדד, יש ארובה, יש ג'מייקה, יש גם כן, קוראים לזה, מרטיניק. ואמרתי, נשב קצת במרטיניק. ישבתי שם שנתיים. מה המיוחד שם שמצאת את זה? מיוחד, בוא נגיד, בדיעבד הייתי אומר גן עדן. היום אני אומר, באמת גן עדן של שוטים. אבל בכל זאת, היופי המדהים, אתה רואה שם את עבודתו של הקדוש ברוך הוא, דבר לא נורמלי. אתה חול לבן, אתה רואה עצי קוקוס, הים יפה כמו בריכת שחייה, משהו מדהים, קופים על העצים, אתה ממש חי את זה. ויותר מכך, שאתה יודע שבאי כזה, שאנשים כמעט לא מרוויחים כלום, כמו שאתה יודע, היום מודיעים בעיתון, וברדיו וכן הלאה וכן הלאה, שבאיתי בקושי מרוויחים שם דולר ליום, אז גם ככה הייתה בתקופה שהייתי במרטיניק. אז להיות עשיר יחסית במקום כזה אני, אז אתה לעשות מה שאתה רוצה. כשאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אז לצערנו הרב, יצר הרב בא אליך. אתה מרגיש שליטה, אתה מרגיש שליטה, אתה מרגיש פתאום שליטה ובעמדת כוח. כן, ברור, יש לך כסף, שמה לא מרוויחים כלום, ואתה עושה מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה ואיך שאתה רוצה. נתתי לגוף לעשות מה שהוא רוצה, והמבין יבין. וגם במאכלות, לצערי הרב, אמרתי, הרי כשהגעתי לאי, אז פגשתי אותי חבר טוב, קוראים לו יצר הרע. אמר לי, משה, שלום, באת לפה? איזה יופי, אני עושה סיבוב ביחד. אמרתי לו, למה לא? מה שתגיד, אני עושה את זה יותר טוב.
ולצערי התחיל גם קודם כל במאכלות. מאכלות, הגעתי לדבר כזה שאפילו לבושה להגיד, כלבים, נחשים, נמלים, מה שזז בקיצור, חוץ מבני אדם. כי אמרו שזה לא טעים. אז, וזה, אתה יודע, לא רוצה להגיע, מי כמוך יודע, שהדברים האלה מטמאים את האדם, ועד היום, עד היום יש לי מלחמה קשה מאוד עם עצמי, קשה מאוד. ויותר מכך, לא יודע להגיד אם זכיתי, אבל יצא לי גם כן להכיר מכשפה. מכשפה שדורי דורות מאפריקה, וההורים שלה מאפריקה, והסבתות דסבתות דאפריקה, ובקיצור הייתה עושה דברים מפחידים ומדהימים. ותמיד את אומרת לי, משה, אל תבוא אליי. לא, בעצם אז קראו לי מוריס. מוריס, אל תבוא אליי הביתה בכלל. אבל זה למה? מיד אני עושה דברים שאני לא רוצה לפגוע בך. ואני בתור אדם אמר לך שבאתי מרקע כזה רוחני מצד הסבתא וכן הלאה וכן הלאה, אמרת את חייבת, אם את אוהבת אותי את חייבת שאני אבוא. אמרת יודע מה, תבוא בסדר. באתי אליה, זה היה ביום שני, דרך היא עושה את זה בימי שני וחמישי, מעניין. מה קרה? לא יודע. עולה לתורה? הייתה בעלי השישית, אני יודע, זה עליה. שם הרחי. בקיצור, כן. בקיצור, אני הולך אליה, אמר לי, שבצד, שבצד, היא שמה קנון, זאת אומרת, זה קנון, זה מין תנור כזה, עם מחרסין, המחרס, שמים בפנים גחלים, וכן הלאה, וכן הלאה. כן, מין קנון כזה. והייתה שמה בפנים גחלים, מדליקה את האש, שמה שמה בפנים כל מיני סיכות, ורוקדת, ורוקדת, עד שכמעט מתעלפת, והייתה מדברת בכל אחר לגמרי. והייתי פחד. והקה הייתה מראה לי דברים לא מהעולם הזה. היא יכלה לעשות מה שהיא רוצה, מה שאפשר, מה שהיא רוצה. וזה היה פחד לחיות איתה. אבל מה? היא נורא, דבר אחד אמרה לי, ועכשיו אני, מה זה עכשיו? כלומר, עכשיו, אחר כך התחלתי להקל את זה. אומרת לי, אתה, יש לך לא, אומרת, אתה משהו מיוחד. לא מיוחד בגלל שאני חס ושלום, יפה, חכם, וכן הלאה וכן הלאה. הוא אומרת לי משהו מיוחד, הוא אומרת לי, הנשמה שלך זה משהו מיוחד. למה? היא חשבה שאני גוי. כל הזמן חשבה שאני גוי, לא יודע שאני יהודי. ופתאום רואה דבר כזה, אומרת לי, בך אני לא יכולה, איך אומרים, לחדור. ואני ידידים די טובים, כמעט שנה, שנה וחצי, אני ביחד ידידים. ושם גם כן זכיתי להכיר איש שהוא היה פסיכיאטור בצורפת, הוא היה מנהל בית חולים, ועזב את הכל אחרי 30 שנה, משהו כזה, ועסק בכירולוגיה. וישבנו באמת לימד אותי את כל התורה, זה גם כן היה הנאה, גם כן רוחנית. וטוב, איזה תורה הוא לימד אותך? תורת כף היד, חוכמת היד. תורת כף היד. כן. אבל הוא היה משכמו ומעלה, כן? אני אומר לך, פסיכיאטור, בית חולים בצורפת, בליון, ועזב את הכל, והתחיל להיות באי, ועסק בתורה הזאת. לכן ישבתי איתו, היינו ידידים טובים, ולימד אותי את כל הדברים האלה. אמנם אני כיום לא, זאת אומרת, משתמש בזה רק לעזר, כן? אבל זה שהכל ממנו התברך. טוב, אחרי שכל מה שעבר באי הזה, אני בכל זאת רואה שמשהו חסר בנשמה של משה. הרי כל המאכלות האסורות האלה, וצורת חיים, לעשות מה שאתה רוצה ומתי שאתה רוצה, זה באמת משהו בכל זאת אצל יהודי מתחיל לזוז. ויום אחד הלכתי בחוף הים, שם יש חופים מדהימים. וישבתי, התחלתי לבכות, לבכות עד אור הבוקר. אור הבוקר, אני מתעורר עם הזריחה כל כך כל כך יפה. אתה חושב שאתה כבר גר בשמש מרוב זה קרוב. ואז אתה מתעורר. אבל מה אתה בוכה? אני בוכה על זה, איך הוא הגעת? משה איפה גם, ויותר מזה, אני שומע פתאום את הקול של הסבתא. משה. אתה שומע, קול פנימי כזה. קול פנימי. כן. משה, איפה הגעת? אתה השם של בעלי, ובעלה היה מקובל גדול. ואמר, איך אתה עושה דבר כזה? אתה כבר בהמה, לא אדם. וזה מעדעד בראש, זה מעדעד, וזה מפחיד אפילו. זאת אומרת, לך לא היו שאלות אם היהדות אמת או לא אמת. לא, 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 לא התעניינתי, לא, לא. זה ברור לך שכן. כן, תראה, ברור שכן, כן, אבל לא, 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 זאת אומרת,
לא, זה לא היה במקום הראשון אצלי בבקום. כן, פשוט זה... זה היה בסדר. כן, שם איפשהו מודחק לגמרי. כן, ברור, ברור. היה את הנוער והים וכל ההפלגות האלה, ולראות את כל העולם כמה פעמים, לא היה מקום שכף רגיל לא דרכה, עם כל זה, כל זה, אז אתה יודע, האגו מתנפח, ואתה כבר שוכח את הכל, מפה באת, מפה לא באת, וזה זה משה, לצערי הרב. ואז אני שומע את הקול של הסבתא, איפה הגעת, אתה בנית בהמה, משה, אתה על שם בעלי, וכן הלאה וכן הלאה. התעוררתי בבוקר, לקחתי את ה... הלכתי לשדה תעופה, הכנתי מזוודות, וחזרתי לארץ. בארץ, הרי לפני כן הייתי גם כן, עבדתי ב... הייתי קבלן לעבודות מתכת. והי לי שותף, ידיד טוב, בשם יוסי, בבת ים, אנחנו יודעים כבר יותר מ-40 שנה, ואמר לי, או, איזה יופי, חזרת, בוא נתחיל לעבוד ביחד. אמרתי לו, תעשה לי טובה, יוסי. כיום, חזרתי, אני לא פה בכלל, אני רוצה קצת להיות עם עצמי, לחשוב מה עשיתי, מה לא עשיתי. אתה יודע, חייתי מין באווירה כזאת, בבועה כזאת, שלא לעולם הזה. בכל זאת, אבל צריך פפליטו, צריך קצת כסף. אמר יוסי, אז בוא, נלך להתחיל לעבוד. קיבלנו מכרז, עבודה גדולה באיזה קיבוץ. בצפון, והחלטנו ללכת לעבוד ביחד. בבוקר, אני קם בבוקר, נוסע מאשדוד. אני רוצה רק לומר לך, לפני שאתה מספר על הנסיעה, זה קצת מדהים אותי לשמוע שכאילו, אתה יושב שם אל תוך הלילה ופתאום בוכה, משהו בתוכך, הנשמה איפשהו צועקת, אתה פתאום קולט, ובין לילה אתה קם, מורס את החפצים שלך ומגיע לארץ. כן, כן. זאת אומרת, הגמירות דעת וההבנה, הקול הפנימי היה כל כך חזק. כל כך חזק, זה הקול של הסבתא. זה משהו מדהים, אתה יודע מה, אין לך שליטה, אני צריך לברוח מהר. בוא נגיד ככה, להבדיל, כן, שעם ישראל במצרים, אוטוטו היו יורדים לשערי תומה, ומי יעלה אותם, חז ושלום. הבנתי. הגעתי לדרגת... אז בחיפזון אתה יוצא ממצרים, בקיצור. או בדיוק, כן. אפילו לקחתי מצות איתי. טוב, אז אתה מבין? אז טוב, השותף אומר, בוא נתחיל לעבוד. ואמרתי לו, בסדר, בוא נתחיל לעבוד. אז אני בא מאשדוד, לכיוון בת ים, לקחת את הידיד שלי. ובבת ים, אתה יודע, יש כניסה, קוראים לה דרך בן גוריון. שמכיר את האזור שם. אז אתה נכנס, אחרי כמה מאות מטרים, יש לך מזלג, ימינה אפשר להיכנס, שמאלה זה אין כניסה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את משה, והכניס אותו לאין כניסה. מה זאת אומרת, אתה נכנסת באין כניסה? ברור, כן. מוכרח, לא? לא, כן, השאלה אם רצה הקדוש ברוך הוא זה... זה היה בינואר, 4 בבוקר, גשמים חזקים, ואני עייף ממי שהייתי באשדוד, כמעט ולא ישנתי. ואמרתי, טוב, ניכנס. אז נכנסתי, אין כניסה. בטעות. או שלא היית מודע, או שבס... לא, הייתי מודע, הייתי ממש עייף, חצי רדום, הייתי אומר. ולפתע אני רואה מולי מסעית, זאת אומרת, אני רואה אורות, אותו גדול ענק. אז לא היה לי ברירה, ימינה היה שם סלע גדול, שמאלה היה ואדי. מה עושים? עושים, כמו שאומר הגשש, נכנסים באמצע. ונכנסתי במסעית. בין שני הפנסים. איך? בין שני הפנסים. בין שני הפנסים, כן, כן. לא פספסתי. ולשנייה אחד, האוטו, הרכב, בוא נגיד, עף אולי איזה 10-15 מטר, ונחת מהמכה מהעוצמה. איזה כיוון אחורה? מאחורה, מצד שמאל. לצד כאילו הכביש, כאילו שלי יש כניסה. כמעט, בין לבין. יש שם שטח כזה ריק של שדה כזה. אז תעף לשם? תעף לשם? עף לשם, עם האוטו. עם האוטו. למזלי, הדלת נקרעה, ונפלתי החוצה. עכשיו מתחיל כל העניין. קודם כל מתחיל עם הכאבים האיומים שאתה חש אותם באותו רגע. והייתי צועק, ואין עונק. ואני רואה את עצמי, הכל שבור, הידיים מקומות, הרגליים מקומות, דם יונזל מהראש, ואני מתחיל לאט לאט ככה, לאבד את הכרה לאט לאט, והכל תדע מה, איך אומרים,
אתה שוקע, שוקע ושוקע ושוקע, ושקעתי. עכשיו, מתוך השקיעה הזאת, מתוך משה יוצא עוד משה אחד. מתוך גופי יוצא עוד גוף אחד. ואותו הגוף הזה זה משה, עולה למעלה. אתה ראית את הגוף יוצא מתוכך? אני הרגשתי, זאת יציאה. ואחר כך אתה כבר לא מרגיש, אתה פשוט רואה ומבין וכן הלאה וכן הלאה. ואני מסתכל למטה, רואה שהגיעו מגן דוד. מגן דוד הזה מגיע ויצא שם הרופא והאחות, והתחילו עם מכונות החייה ולנסות בחזה, אולי בן אדם לא יודעים, מת, לא מת וכן הלאה וכן הלאה, ומתחילים ומתחילים ומתחילים. ואני שואל את עצמי מלמעלה, מה הם רוצים ממני? באיזה גובה אתה? אין לי מושג. אין לי מושג. אני, אתה יודע מה? בערכה גסה, אני מעריך, אני יודע מה, 30, 50, 100 מטר, משהו כזה באזור, אתה יודע, אתה רואה אותם טוב, בקיצור. אתה רואה אותם מרחוק? או שאתה רואה אותם מקרוב? אתה רואה אותם, לא, רחוק, רחוק, כן. וזה אני אומר, בין 50, 100 מטר. ואתה רואה אותם, והמדהים ביותר, שאתה יודע, כל רופא וכל אחות, איך קוראים לה, ומה היא חושבת ומה הוא חושב. זה דבר ידעים אותי. עד היום, אני פשוט לא מבין, עד כדי כך, המחשבה פשוט, אין לה מסך שאתה נמצא למעלה. אין מסך. אין גוף שיפריד. ואתה יודע את הרופא מה הוא חושב, אחות מה היא חושבת, איך קוראים לה, איך קוראים לו. ואתה מלמעלה אומר, מה הם רוצים ממני? כל כך טוב לי שישאיר אותי כאן. אבל בכל זאת ניסו וניסו וניסו, ולפתע פתאום, עוד משה יוצא ממשה. אני מרגיש את ההתנתקות הזאת, טק, עוד אחד יוצא. ופה אני רוצה להגיד דבר אחד שאומרים בערבית להיסטר, אני, שלא נדע, הכאבים שהיו לי בקטע הזה, אני פשוט לא יכול לתאר אותם, לא במילים ולא בהרגשה. אי אפשר לתאר את זה. אתה יכול לתאר כאב שיניים, כאב ראש, אז השני יבין אותך כי היה לו כאב ראש פעם. כאב שיניים, אז פחות או יותר הוא מבין, כי גם לא היה פעם כאב שיניים. אבל כאב כזה אי אפשר לתאר. שמו אותי במקום ומערה שחורה. אני רוצה להבין, אחרי שאתה מסתכל מלמעלה על הדברים, אתה רואה את כל התרחיש למטה. כן. זה נקרא ביוסקופיה, כן, משהו כזה. אתה מתחיל לרחף ולראות. כן. אבל עכשיו השאלה היא אחרת. אתה רואה עוד משה יוצא החוצה? אוטו, כן. זה, איך אומרים? אוטוסקופיה. טעים. הקטע הזה, קודם כל, ראיתי את הרופאים וכן הלאה וכן הלאה. פתאום, הפסקה. שקט, דממה. ואופ, משה יוצא. ומה עם משה השני הזה? אוקיי, אז אתה לא מרגיש... משה השני, לא, לא יודע איך הוא השארתי אותו. אתה לא... התנתק ממשה הראשון. אבל אתה... זה לא... אבל אתה זה לא הוא. זה לא, בדיוק. עכשיו זה משה אחר. סיפור אחר. הצגה אחרת. פה... הכניסו אותי למערה שחורה והתחילו לסובב אותי במהירות אלכוהולית ויורד דם מהאוזניים ואני צועק וצועק ואין עוזר ואין עוזר. לפתע הופיעו כלבים ענקיים ענקיים והתחילו לקרוא אותי חתיכות חתיכות ואני בוכה וצועק, אף אחד לא שומע ואין פשוט, אין לי יותר כוח. ועוד פעם קוראים אותי מחדש, ועוד פעם בונים אותי מחדש. אתה עובר את החוויה הזאת פעם אחרי פעם, פעם אחרי פעם. תופרים, אתה קוראים, קוראים, תופרים, וכן הלאה. ולא יכלתי יותר כאב ש... כשהיום אני נזכר בזה, אני פשוט לא יכול לעמוד בזה. זה מפחיד אותי. כל פעם שאני עושה משהו, אני נזכר ב... זה מרתיע אותי. ולפתע הכל משתתק. עוד פעם. אמרתי ברוך השם, לא אמרתי אז ברוך השם, כן? אני אומר היום ברוך השם. תגיד לי, איזה, השאלה היא כזאת, מי עובר את החוויה הזאת? אני רוצה שהמאזינים... אני מרגיש את הכל, אני מרגיש, אני חי את זה, מרגיש את הכל. כן, אבל זה לא אותו משה... זה לא משה בגוף כמו שעכשיו אני נמצא איתך ומדבר. זה, אני נמצא שם עם הגוף והכל, אבל זה לא גוף של עכשיו, זה גוף אחר. הבנתי. וזה אותו... אבל זה משה, אותו משה, אותו חשיבה, אותו הכל, אותו כאב. אותה תודעה. איך? אותה תודעה. כן, אותו, בדיוק, אותו תודעה, כן. שאלה אם זה אותו אחד שריחף שם בהתחלה, או שזה אותו שני שיצא משם. לא, אותו אחד. אותו אחד שריחף בהתחלה. של
שלבים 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 של ניתוק מהגוף, כן, זה חלקים של הנשמה. וטוב, אחרי כל הכאבים אני צועק ואף אחד לא שומע, ולפתע הכל, הכל משתתק, הכל משתתק, ואני מוצא את עצמי עולה עולה עולה, נכנס למקום כל כך יפה, כל כך מואר, שאי אפשר לתאר את זה, לא במילים אני אומר ולא בהרגשה, כי אין דבר כזה כאן. זה לא, לא אור של נאון, לא אור של שמש, לא אור כלשהו, זה אור שאופף אותך, אור כל כך עבה שאי אפשר לנגוע בו, ואני מרחב בתוך האור הזה, והרגשה כל כך נעימה, הרגשה של אהבה, הרגשה של חיבוק, ואתה נמצא בתוך האור הזה, אתה בעצמך נהפך לאור. אני מסתכל למטה, רואה אין רגליים, מסתכל ימינה שמאלה, אין ידיים, ובכל זאת אני מתקדם, מתקדם עם הרגשה כל כך יפה, כל כך נפלאה, אין לי הסבר, אתה יודע מה, כשאני לפעמים רוצה, איך אומרים, לנוח קצת, אז אני מתחיל לחשוב עוד פעם על האורות האלה, זה עושה לי כל כך טוב, יש מישהו, יש משהו שאוהב אותך, שאוהבים אותך, ואני ממשיך ללכת, רואה לא אור, לא ידיים, לא רגליים, ואני הולך, והאור מסביב, אתה בעצמך אור, לא שאתה רואה את האור, אתה בעצמך חלק מהאור, ובכל זאת אתה רואה, והולך, וחושב, והכל, ולפתע פתאום, אני רואה מולי את הסבתא, שדיברתי איתה בהתחלה, בתחלת השידור, שומע? כן. ואז, אני רץ אליה, סבתא, היא אומרת לי, אל תתקרב, משה, כי אם אתה תחבק אותי, אתה תמות. אני לא רוצה שתמות. אני רוצה שתרד למטה ותספר לכולם. אמרת, למה? למה? אמרתי, ככה, משה. ואמרה לי דבר אחד, שעד היום זה חרוט בליבי, בזיכרוני. היא אומרת לי, משה, תדע לך, למעלה אין יפה, אין חזק, אין גיבור, אין חכם. אם בין בך מצוות, תורה וגמילות חסדים, אתה תהיה כל הזמן במערה. אני רעתי, התחלתי לבכות, התחלתי לבכות, אתה תכך חבק אותה. ואז למעלה, היא מראה לי הסבתא, שיש עם מי לדבר. היא לא דיברה לבד, חס ושלום. אני אצלי אברגים לא בסדר. הראתה לי שלכל אדם, כל אדם, יש מלווים לו, הוא לא הולך לבד פה בכדור הארץ, מלווים לו, ויש השגחה על כל אחד אישית, גם מצד הטוב וגם המצב, מהצד השני. מלווים אותו, הוא לא לבד. ואדם שחי את זה, מתחיל להרגיש שמנהיגים אותו. מנהיגים אותו ומנסים לעזור לו. אתה פשוט חשים את זה, חשים, אני חש את זה. והסבתא, אני אומר לה, כן, אבל למה? ואז היא מסבירה לי אם היא דיברה, אם היא לא דיברה, ויש עם מי לדבר. ואז אני בא לחבק אותה עוד פעם, היא דוחפת אותי ואני נכנס לגוף חזרה. נופל כל הגובה הזה, חוזר לגוף, ואז הרופאים מצליחים להעיר אותי עם המכונות החיה. ואז באמת מתחילים הכאבים, הכאבים האיומים. לקחו אותי ישר לבית חולים, והתקשרו לאחות שלי. אתה זוכר את החוויה של כניסה חזרה לתוך הגוף? כן, בום, ככה מקום, שוק כזה. מאיפה אתה נכנס חזרה לגוף? לא ראיתי. אני פשוט פותחת, אני מרגיש בום, ומתעורר. הבנתי. לפחות שכל הגוף נכנס לתוך כל הגוף, זה לא היה זה אולי מהאצבע או מהרגל, לא היה דבר כזה. היה בום, מכה אחד, ואופ, אתה מתעורר. כשאתה מתעורר, אתה מתחיל לחיות את המציאות, וזה הכאבי, והאיום ונורא. אתה זוכר? אתה זוכר מה קרה? איך? אתה זוכר מה קרה באותם רגעים? כשחזרת לגוף, אתה זוכר את כל החוויה הרוחנית הזו? כן, ברור, עד היום. לא, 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 באותם, אני אומר, באותם רגעים. כן, היה שם רופא אחד, שראה אותי ככה, מחייך, צוחק, פנים טובות, הוא היה רופא איטלקי. אז הוא הבין כנראה.
אמר לי, מה כל כך טוב? אמרתי לו, כן. ואז לוקחים אותי לבית חולים, ומודיעים לאחותי שיש פה בחור בשם משה קונסטנטין, יכול להיות שהוא יחיה, יכול להיות שלא יחיה, תבוא לבקר אותו. ולאחר מכן, לצערי או שלמזלי, עברתי כמה ניתוחים, תפתח, תסגור, ברגים, אני כולי תפוס עם ברגים, ברוך השם. אתה יודע, כשאתה נכנס לתחנה המרכזית, אז בודקים עם המכשיר, אז תמיד הוא מוציא אותי, אני אומר, אין לי כלום, אין לי כלום, אבל בסוף אני אומר, כן, יש לי ברגים, אמר, סליחה. אז, טוב, לוקחים אותי לבית חולים, ומתחילים כל הניתוחים וכל הסיפור הזה, והרגע רק אומר, ואז הייתי על נכה, קודם כל צמח, אחר כך נכה, אחר כך כיסא גלגלים, וכן הלאה וכן הלאה. כמה זמן היית צמח? הייתי אולי שבוע. שבוע צמח היית לפני שהתעוררת? לפני שהתעוררתי, כן. לא, התעוררתי ואחר כך עוד פעם חזרתי. מה אתה אומר? כן. ובתור צמח אתה מאבד את ההכרה? הייתי חי את האווירה שלמעלה. חיית את האווירה? הייתי מרגיש, הייתי שומע, חי, מרגיש, אבל לא זז. כן, אבל אתה בתוכך מרגיש חי? כן, ברור, כן. אתה מרגיש את החוויה שעברת עם הזיכרון, עם כל המשמעות שלה, זה חשוב מאוד. חשוב מאוד. חשוב מאוד להגיד את זה, אתה יודע למה? כי אנשים סבורים שצמח מת. הוא כמעט מת, הוא כמעט... אני צמח חי. אתה יודע מה זה יותונזיה, רצח מתוך רחמים. כנראה, כן. שבהם... נשארתי מוזיקה כמה דקות, אני אנוח קצת? כן, בהחלט. נשמע שיר. איזה שיר אתה בוחר? מה שתבחר טוב. טוב, בסדר. אנחנו נבחר... רחם, יש לך רחם? מה אתה אומר? רחם? כן. רחם בחסדך? כן. או רחם? גם רחם. אוקיי, בסדר. מה שיש. קיבלת. תודה. נשמע שיר ונחזור חזרה לרעיון. אני אשאר על הקו, כן? כן, 100%. טוב, אנחנו שוב כאן עם רב משה קונסטנטין. רב משה, אתה איתנו? כן, כן. אוקיי. אז אתה מתעורר ואתה חוזר להיות צמח לעוד כשבוע. כן, אבל צמח חי עוד פעם. צמח חי, כן. כל הצמחים חיים. כל הצמחים, הם צומחים, הם... כן, חייכים, מדברים ביניהם, הכל בסדר, כן. עכשיו תגיד לי רגע, אתה חוזר חזרה לחיים נורמליים? איך אתה חוזר ומתחיל לשמור תורה מצוות? לא. לקח לי תקופה מסוימת שקודם כל, מה שאמרה הסבתא, שאם לא, אז אתה כל הזמן תהיה בבור ההוא, כבר זה הכנסתי קצת לפחד כזה, כן? בכל זאת לחיות ממין. עם הרגשה של פחד, מה, על כל צד ושאל, אני אשאר למטה? ולעומת זאת, אני ידעתי דבר אחד, שזה כמו, אתה יודע, כמו אבא עם הבן שלו, נותן לו מתנה. לא, לפני שהוא נותן מתנה, הוא אומר לו, אם תהיה לטוב השבוע, תקבל מתנה. ואבא קונה מתנה לילד, ואז הילד כל יום, נו אבא, איך אני? נו אבא, איך אני? עד שאבא אומר לו, כבר מספיק לך, כואב לי הראש. למה? הילד יודע שהוא הולך לקבל את האופניים. אני חי והרגשה כזאת, שיש לי את הפחד לאבד את האופניים האלה, להבדיל, כן? לאבד את האור הזה שזכיתי, האור הגנוז הזה שזכיתי להיות עפוף איתו, האור של הקדוש ברוך הוא, זה מפחיד אותי רק לחשוב לשנייה אחד שאני הולך לאבד את זה. ולכן, כל דבר שאני עושה, כל צעד שאני עושה, אופ, עומד מולי הדברים האלה. וככל אדם, איך אומרים, כמו צדיק, נופל, קם, קם, נופל. אבל אני, אצלי שאני קם, שאני נופל, יש לי בכי מריר, מריר מאוד. ולפעמים, אתה יודע מה, בא לי לבכות לפעמים, קודם כל האחריות שיש לי, יש את האחריות בחיים עצמם, והאחריות לחזק אנשים, את כל האחריות הזאת, זה דבר כבד. אבל אתה חייבים לחיות עם זה, חייבים לחיות עם זה. ואי לכך, כשאתה כבר רואה אור כזה, זה מחייב הרבה. זה מחייב הרבה מאוד. אני רוצה לספר דבר קטן על ההשגחה שזכיתי מהקדוש ברוך הוא, איך קוראים לזה, מידה כנגד מידה. זה לא בטל לעולם.
לקדוש ברוך הוא יש הרבה הרבה סבלנות, אין לו סטופר ביד, יכול לחכות המון שנים עד שהוא מחזיר. זה היה שהייתי בצבא, הייתי לפני אולי כמעט 40 שנה, והיה לי, יש לי, זאת אומרת, יש לי בן גדול, שאמרתי לו, תשמע, אני, אתה יודע, אבי מחוץ לארץ, צריך לבוא לארץ, הוא בא מתוניס, והרבה שנים לא ראה אותי בכלל, ואמר, ועשה כל מיני קומבינציות, ושוחט, וכן הלאה וכן הלאה, עד שנתנו לו לבוא לארץ. אז הגיע לארץ, ואני, משה, אני בארץ, אני עושה של ידי. טוב, ביקשתי עם המפקד, אבא הגיע לארץ, הייתי אז בחיל הים, ואני רוצה חופש להיות לבא שלי, אני הרבה שנים לא ראיתי אותו, הוא מבוגר, חולה, אמר, אין בעיות, תיקח מיוחדת, תודה, מיוחדת בצבא, זה בדרך כלל חודש. אמרתי, טוב, הלכתי לאבא, אמרתי לו, אבא, הנה באתי, כמה הוא שמח, בכל זאת, בן יחיד, הרבה שנים לא ראה אותי, אחרי שהתקלקלתי ובעליית הנוער וכן הלאה וכן הלאה, אז אמרתי לו, אבא, תודה מה, אבל מה, בקשה קטנה, אני הולך לאלת, יש לי כמה חבר'ה שם, אני אשאר איתם יום יומיים ואני אבוא. אבא אמר, השטויות, מה, תלך, למה לא, אבל תבוא, כן? אמרתי, כן, יום יומיים. ולצערי הרב, יום גרר יום, שבוע גרר שבוע, נגמר החופש. באתי לאבא, אמרתי לו, אבא, אני מחר חוזר לבסיס. אבא התחיל לבכות. אז אני בתור בחור בגיל 18, אמרתי לו, באמת, מה אתה בוכה, אבא? מה קורה לך? אמר לי, בני, רק שתהיה אבא, תבין מה זה דמעות כאלה. לא התייחסתי. צעיר, משוגע. ואבא נסע לחול, והוא נפטר שם. ועד היום... איפה, בתוניס? איך? בתוניס? הוא חזר לתוניס? בתוניס, כן. ועד היום יש לי בולה בלב, עליה קוראים לזה. יש לי כדור בלב מהמצר שעשיתי. משלמים על זה. הקדוש ברוך אמר משה, אל תדאג. מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא חיכה לי 25 שנה, לא יום, לא יומיים, 25 שנה. ואני, יש לי בן, נכנס לצבא, ואני התחלתי עם כל ניתוחים, יש לי ברוך השם, פתוח פה, פתוח שם, כליות, הכל ברוך השם, אין טענות, שבח לאל. ואני אומר לבן שלי, הוא היה בחיל אוויר, אמרו, תעשה לי טובה, תשאר קצת לידי, אני חולה, ואין מי שהייתי בית חולים. הוא אומר, אבא, אין בעיות, אני אבקש מיוחדת בשבילך. עכשיו, אני שכחתי לבן 25 שנה, ביקש מיוחדת, נתנו לו חודש, הוא בא הביתה, אבא, קיבלתי מיוחדת. אמרו, איזה יופי, תשאר לידי. הוא אומר לי, כן, אבל אני יורד כמה ימים לאלת. תשמע מה זה, זה הקופי. זה כזה ברוך הוא השתבח שמו, זה עבודה יש לו. אז אמרתי לו, בסדר, תראה מה, מה זה יכול להיות ביום יומיים. יום עבר יום, יומיים עבר יומיים, שבוע אחר שבוע, חזר בדיוק יום אחרון, אומר לי, אבא, אני חוזר לצבא. ואז הבנתי את הדמעות של אבא. לכן תמיד שאני מדבר עם ילדים, אני אומר, ילדים, אין לכם מושג כמה צריך לאהוב את האבא ואת האמא, כמה כבוד צריך לעשות להם. הוא יכול להגיד לך, פריג'ידר זה דלת, תגידו, כן, קדוש. כי על כל דבר משלמים, תותר, ובמוקדם ובמוחר. וזה ראיתי על הבשר שלי. זה המידה כנגד מידה. למה? כשבור חואב אותי, ולא את התשלום הייתי משלם. אני תמיד אומר לכולם, שהחיים זה כמו סופרמרקט. תשים מה שאתה רוצה בעגלה. כמה שאתה רוצה בעגלה. אבל אתה מגיע לקופה. לאחר עברתי מה שעברתי, מה שאני יכול לעשות לגבי בכלל כל יהודי ויהודי, להשתדל כמה שאני יכול עם הראש הקטן, כן, לעזור לו מה לשים בעגלה הזאת, מה להוציא מהעגלה הזאת, על מנת שיגיע לקופה עם לא תשלום גדול. ואני עושה את זה גם לעצמי. אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אני, כשחזרתי בתשובה, זה לפני כמה 13 שנים, הגעתי לירושלים, ישיבת אור חדש, לימים, כשהגעתי לירושלים, אל הרב יחיאל פריד. כן. וכשישבתי שם, השולחן אצלו בבית, שיהיה בריא,
רב זכה זכות גדולה להיות אברהם אבינו של הדור, רב יחיאל פריד, להכניס לביתו, ממש לקרב, לעשות נפשות, כמו את הנפש אשר עשו בחרן, כמו שאברהם אבינו עשה. ואני זוכר אותך מגיע את הרב משה קונסטנטין עם הרב יחיאל פריד, נכנסים באמצע ארוחת צהריים, וראיתי אותך, ואני יכול לומר לך שהמראה שלך היה בעיניי כמו מישהו שראה את האור. אתה נראה כזה בלונדיני, היית אז נראה בלונדיני, כזה ג'ינג'י, עם עיניים ככה כחולות כאלה גדולות, וזה נראה כזה עם זקן כזה בהיר, ג'ינג'י בלונד כזה, וזה נראה לי כאילו פשוט, ומראה כזה מחייך, היה נראה לי כאילו בן אדם שראה את האור. אני אומר, לפני שסיפרת את הסיפור שלך בכלל. אבל אני אספר לך משהו שקרה לי איתך, ואתה לא יודע אפילו, מופלא שקרה לי איתך. אם אתה זוכר, למעשה ראיתי אותך פעם ראשונה אצל הרב פריד, אבל לא ידעתי מה אתה עושה ומי אתה ומה אתה, החלפנו אולי כמה מילים שלום שלום, תורת נימוסין. אבל יום אחד הגעתי לפרקי וכבר הייתי צריך לצאת לשידוכים, והייתי יחד עם ניצן, ניצן, אני אחד מהקיבוצים בצפון, אני חושב, את השיטה? לא, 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 אחד מהקיבוצים, לא זכור לי כרגע, אבל בעיקרון, מה שקרה זה ש... כן, ניצן בית השיטה, אתה צודק, ניצן היום בית השיטה, והוא חזר בתשובה, ואנחנו יחד חזרנו בתשובה, היינו אצל הרב פריד, ו... ראינו שלא הולך לנו בשידוכים, לא לי הולך ולא לא הולך, והחלטנו לבוא לרבי שמואל טולדנו, שמענו את שמעו, ושמענו שהוא כתב ספרי קבלה גדולים, ורב כדורי כתב שכל דבריו נאמרו ברוח הקודש, והחלנו להגיע לבית וגן, למיכלין, כדי לקבל את ברכתו של הרב המקובל האלוקי, השיש בן 96, אז הוא היה הכיסא גלגלים, וכשהקשתי בדלת, אז כבודו, הרב משה קונסטנטין, פתח את הדלת. חרך קטן, קטן. וסימן לנו עם היד ללכת מכאן. תלכו מכאן, תלכו. ואמרתי, אבל למה? באנו לקבל ברכה מהרב. אז הרב משה קונסטנטין, כבודו, חייך אליי. ואמר לי, כן, כן, הרב אמר שתסתלקו מכאן, תלכו מפה. והדלת נסגרה, שאני הייתי ממש עם דמעות בלב, פשוט אמרתי להתפרץ בבכי מרוב מחנק. אמרתי לעצמי, ריבונו שלו, אני כל כך לא רצוי לפני המקום, עד ששלוחי אלוקים, אנשי אלוקים, ככה מגרשים אותי, ואומרים לי, לא, הרב שמואל תולדנו עוד אמר, כאן הוא יודע שאתם מאחורי הדלת, והוא אמרתי שתלכו מפה. אני אמר לך, נפגעתי באותם רגעים, אם כן נשמעתי, ואמרתי, אני לא הולך. אני לא הולך. יהיה מה שיהיה, אני חייב להיכנס אליו. ואז הקשתי עוד פעם בדלת. אתה זוכר את זה? ואז פתחת את הדלת, נתת לנו להיכנס, וכשהגענו אל הרב, אז הוא חייך, ואמרת לנו בדרך לשם, חבר'ה, אל תדאגו, הרב רק גר במזל שלכם. אתה יודע מה קרה מאותו סיפור? יש לך מושג מה קרה? אז אני רוצה לספר לכל המאזינים. אני קיבלתי את ברכתו של רב שמואל טולדנו, ואני לא בטוח שאתה יודע את כל הפרטים, אז תשמע טוב. מבהיל, מבהיל. אני התחתנתי, אני התארסתי 3 שבועות אחרי זה. ממש הכל הלך פתאום טק, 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 ובמהירות קבלת החלטות, ואני לא יודע מה. 3 שבועות אחרי זה הייתי כבר מאורס. ואחריי, ניצן. אני התחתנתי ביוד באלול, והוא מתחתן ביוד בית אלול. אני מביא את... קלתי בשבע ברכות אליו לקיבוץ בצפון, ועשינו ביחד, הוא עושה את החתונה, את השבע ברכות של החתונה, אני עושה את השבע ברכות של היום, של היום השלישי שלי, כן? כשהרב פריד שם, עכשיו, אני הייתי בישיבה, אז בין הירוסין לחתונה, אני כל כך, כאילו הייתי, אתה יודע, בלהט של בעל תשובה, שלא לקום, לא להרים את הראש
מהספסל הלימודים, גם ברגעים האלה של לקדש את הבית ולהקים בית על יסודות ויסודות הקודש ותארת הקודש, ההתלהבות הייתה כזאת מדהימה, שפשוט החלטתי, לא, אני לא, אני אמרתי לארוסתי, תלכי את, אתה שומע? כן, שומע, אדוני. אמרתי, תלכי את ותחפשי דירה. רק שזה יהיה בסביבות ה-450 דולר, אני יודע, משהו סביר שאני אוכל לעמוד בזה. היא הלכה עם אחותה, אחותה חילונית לגמרי, תבין, עם רקע קיבוצי כזה, אתה יודע, והיא גם כן הולכת יחד איתה מחפשת בירושלים, והיא אומרת לי, מצאתי דירה יפהפייה. איפה? ברחוב הרב עוזיאל. מכל ירושלים היא לא מצאה שום מקום, רק רחוב אחד ליד הרב שמואל טולדנו. ומה שקרה זה שאני לא ידעתי שום דבר, ונכנסתי לדירה אחרי החתונה, פתאום אני מגלה שניצן גם כן מתחתן, אחרי החתונה שלו מגיע לאן? לא פחות ולא יותר לבית וגן, שני רחובות מהרב שמואל טולדנו, וכל יום שישי. היינו מגיעים לצדיק הזה, מתפעלים איתו ביום שישי אצלו, התפילת ערבית אצלו בחר, ואני זוכר אותו, עושה שמע ישראל, ובוכה, ובוכה, איזה שמע ישראל של, לא יודע מה היא, אתה יודע מה, להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה נראה כאילו איזה לוחם קומנדו, שם את הידיים על העיניים ככה, כאילו, לא יודע מה הוא, ובוכה דמעות, אנשים שואלים אותו, הם מגיעים לשם דיינים, פוסקים, הרב, מה אתה בוכה? הוא היה בוכה, בוכה. ואני זוכר רק דבר אחד, שאני שהייתי גוי, הייתי מזדעזע מזה לשמוע את זה, אני שהייתי גוי, אבל מתי הוא היה גוי הצדיק הזה? כן. זה אומר שעד גיל 27, אני חושב, הוא היה דוקטור למתמטיקה בפריז. ואדריכל. והוא כאילו... ומיליונר. לא סלח לעצמו על השנים האלה, על 27 שנים, ואני עמדתי, לא יודעתי אפילו לקבור את עצמי. אז הכן הזה, עם כל הקדושה והטהרה של מגיל 27, 28, שהכיר את בורא עולם, והגיע עד גיל 96, וכתב ספרי קבלה, והזדקח כל כך, ואני השם מרחם עליי, הסתכל עליי, שאני שהייתי גם, אני הייתי צריך לבכות, מה הייתי צריך לעשות? תמיד לעשות קריאה באותם רגעים. אתה יודע, דניאל, מפילה. כן. הרבה פעמים הייתי נכנס אליו, זיכרונו לברכה, הוא היה בוכה, בוכה, הוא אומר לי, משה, אני מפחד מהקדושה, אני נוגע בקדושה, מה אני אגיד לו? אז אני אומר לו, אז מה אני אגיד? הוא אומר, אתה תגיד מה שאתה רוצה. שאתי, באהבה שהיה לו לעם ישראל, לא ראיתי דבר כזה, פשוט, אין, לא קיים. הייתי מביאו כל פעם אנשים שיתנו לו ברכות, ייתן להם ברכה, זה לנישואים, זה לפרנסה. עכשיו, הייתי מביא מישהו לפרנסה, אז הוא מספר לו, אין לי ככה, והילדים ככה, ואין לי כסף, ואין לי מקלקלה, ישר כותב צ'ק, נותן לו. עכשיו, אני בחוץ מקבל, אומר לו, תן את הצ'ק חזרה, אין כיסוי, תביא אותו. הוא רק נותן, כי הוא לא יודע בכלל מה יש לו בבנק. ובאמת, הוא לא יודע, יש לו פרקסים, הוא נותן כל אנשים. מתום לב, כן? אבל פעם אחת הבאתי לו מישהו עם מצב כל כך קשה שלמחרת אשתו אני מתקשר מה שלום הרב ומצלי, משה מה הבאת לבעלי? כל הלילה הוא בכה, הוא ממש בכה כמו תינוק, אז ברוך הוא, למה ככה, למה ככה, הוא אומר גם את השם של הבחור שהבאתי, תעזור לו, אל תשאיר לו ככה, אל תביא, אומרתי, אל תביא לאנשים כאלה. הוא השתתף בכל צער של עמי. אבל השאלה שלי אליך, איך אתה זכית בכלל לשמש אותו? איך בכלל הגעת לשם? אני פעם, כמו שאתה אומר, אתה רואה גם כאן היית עושה מעריב, נכון? אצלו ביום שישי. נכון. סליחה. התארחנו פעם אצל בחור רוסי ברחוב עוזיאל 32, ואמרתי לו, איפה אתה מתפלל בערב? הוא אומר לי, פעם יש פה איזה אדם מבוגר, בוא תראה איזה יופי. תפילה שלו זה תפילה. אמרתי, טוב, נבוא. נכנס, התפללתי עם הרב טולדנו, זכרונו לברכה, ואחרי זה הוא נתן שיעור, לא הבנתי שום דבר, אמרו מדבר. אבל מה, פחות או יותר פה, אז לאחר מכן... שיעור קבלה, שיעור קבלה, לא? כן, הכל בקבלה, כן. מה זה, הכל בגימטריות? הכל, כן, בגימטריות, ונכנס ממספרים למספרים, והוא מחבר את הכל, עושים איזה מספרי חוכמות, וכל פסוק, פעם הביא את הבן שלי, אתה שומע? הבן שלי חלה במחלה. והבאתי אותו אליו, אז הוא אומר, איך קוראים לך? אמרו גולן, בלי הרבה לחשוב ולפתוח ספר, אמרו גולן, 89, עוד סופי תיבות וראשי תיבות של והאלוהים חשבה לטובה, יוצא 89, לך הביתה.
ואחרי זה נבריא הילד. מה זה אומר? את שומע? אז כשאדים אבילו היה ממש בוכה על כל אחד מעם ישראל. אז טוב, אז הבחור לקח אותי לערבית, הספלתי מעריב, שמעתי את השיעור, לא הבנתי כלום. אמרתי לו, הוא קצת הרגיש לו, אמרתי לו, תורסה אני אעשה לך טיפול, מסאז' דברים כאלה. אמרתי, טוב, תבוא ביום ראשון. באתי ביום ראשון, ואמר לי, אני רוצה ללמד אותך. אמרתי לו, בסדר. למה לא? אז הלכתי אליו למחרת, ודפקתי בדלת, אף אחד לא עונה לי. אז אני חוזר הביתה. פתאום מתקשר, למה לא באת? אותו דפקתי, הוא אומר, דופקים בדלת? נכנסים, מה זה דופקים? אני מחכה לך. מיד חווה אמרה לי, קח מונית, תלך, אל תפסיד את זה. ומאז באמת הייתי סמוד אליו, היה לו הנהגה, ולימוד זה דבר מדהים מדהים, הוא אכל לשבת יום, יומיים, שלוש, בלי לאכול, בלי כלום, עד שהיה נופל ומתעלף. הייתה נכנסת אשתו, מהר, שמואל, מהירה אותו וזה, וכשהיה לו איזה חידוש, היה צועק כולם, אוח, משה, איזה מתנות קיבלתי. אצלו כל דבר זה היה מתנה. זכיתי ממש להיות עם אדם, מתנה מלמעלה. אני חושב שעם הסיפור שאתה מספר על עצמך, וכל מה ש... אני אומר, אנחנו... לא יודע מאיזה, בזכות מה זכינו לצאת מהמקומות הנוראים האלה. יש שאם זה לא ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, וזרקתי עליכם מים טהורים, ותיארתי אתכם מכל תומותיכם, מכל גאולכם, מבשן אשיב עם צולות ים, אז פשוט, ובלי זכות אבות שיש לנו, אבות אבותם שמתפללים עלינו, הנשמות, סבתא שלך, סבא שלי, כן. אנחנו לא, מצד עצמנו, מה? כלום. שם מרחם עלינו, אה? כן, אחי יקר, כן. הרב משה, אני... אני רוצה לאחל באמת לכל המאזינים, לעם ישראל, בגלל בתקופה הזאת שזה עם השובבים, מי שאין לו כלום, שיקח משהו קטן על עצמו, להשתדל לא לרחל על אנשים, להשתדל לאהוב, להשתדל לעזור, כי אנחנו צריכים בתקופה הזאת את זה, מאמין באמונה שלמה, שהמשיח בפתח. ואז תדע, הוא בא פתאום, בסך דעת, איך שאומרים, שני כולנו בעזרת השם מוכנים ליום הגדול והנורא הזה, ושתזכה גם אתה, דניאל, להמשיך עם, עם התחנה, בהצלחה גדולה, בפריות, בריחות ימים, לך, למשפחה, אמן, לכל העוזרים בתחנה, לכל עם ישראל, ובמיוחד גם כן לאשתי היקרה, חווה, שמתחזקת אותי בצורה לא רגילה. אני ממש, איך אומרים, מצאתי אישה, ידיד נאמן, חבר נאמן. אין לי מילים להודות לשם, על מה מגיע לי בכלל? אני רוצה לשאול אותך שאלה, לפני שאתה נפרד מכל המאזינים שלנו ומברך אותם, אתה מסתיר הרבה עוצמה, ואני יודע שאתה אוהב להסתיר יותר מאשר לגלות, אז אני רציתי רק לשאול אותך, אתה היית נשוי פעם, נכון? כן, הייתי נשוי פעם. ותגיד לי, כשאתה חזרת בתשובה, תספר. תעשה קידוש השם, תספר. זה אחד מהדברים שאני הכי הזדעזעתי לשמוע. יש מצווה. תעשה את זה לצורך עם ישראל. אז אתה יודע, מעביד עסקי שמות בכלום. כן. ואני אשתדל לקצר בזה, בבקשה. כן. בסדר. 100%. הייתי נשוי עם אישה ש... היה לה בן אוטיסט, וחייתי כמה שנים איתו, והייתה לנו באמת אהבת נפש ביני לבינו, כי תמיד אני הבנתי אותו טוב, כי אני באתי מלמעלה, והבנתי את כל הדיבורים וכל מה שהוא מתכוון. ובשבתות הוא היה מדבר עם מלאכים, והייתי מבין את זה, ולא היה פלא בשבילי דבר כזה. ולאחר כמה שנים של נישואים, שהיו כל כך טוב, בכל זאת אני באתי ממקום שנע ונד, ומצאתי בית חם, בית אוהב, והיה פעם אחד ויכוח, לא, נושא של אם לקבל את הילדים שלי הביתה, אבל לא לקבל אותם. אז הגרושה אמרה שהיא לא חולה, כי היא קצת עייפה מהבן האוטיסט, ואני מבקשת ממך, שאני, מה עושים? נלך לרב. טוב, איך אני אמצא רב? לי אין רב. אז יש לי מישהו מהמשפחה בביתר, גם כן יהודי יקר, עילוי בתורה, ויש לו רב.
אז אמר, תגיד לי, הרב שלך יכול לפסוק לי בנה עושים? אמר, אני אדבר איתו. טוב, דיבר איתו, אני קצת מקצר, כן, ידידי. אני אדבר איתו, טוב, הוא דיבר איתו, הוא גר בבית, אני אומר, בבני ברק. אל תקצר יותר מדי. אל תקצר יותר מדי. לא, לא. את העיקר אני אספר, טוב? כן, כן. ואז הוא אמר לי, הוא נמצא בבני ברק, הוא מוכן לקבל אותך. טוב, לקחתי את הגרושה, קבענו איתו בשעה 2, והלכנו אליו. אמרנו, משהו יפסוק, יפסוק. אז בדרך כלל, מה היא צריכה לספר הגרושה? אני עייפה, לא יכול לקבל את הילדים של בעלי לחופש, זאת אומרת לה לחגים, פעם הבא, נכון? זה בתכלס, בקיצור. הרצה הקדוש ברוך הוא, שהיא תפתח את הפה, והיא תגיד, אני הכרתי את משה, וחייתי איתו, ולא הייתי גרושה בינתיים, וראיתי כי טוב, אחרי שחודשים, אז התחתנו, אז יוצא שאני גם בעלה ובועלה וכן הלאה, ולא ידעתי מכל הדברים האלה, הרב שמע דברים כאלה. סטנס, אז בעצם היא נסרה לך. ברור, כן, מלכתחילה. רק אני לא ידעתי, אחרי 5 שנים, כל כך טוב לי, מה, יש לי בית סוף סוף, יש לי פידה משלי. והסיפור יצא ככה, הרב, בלי לחשוב הרבה, אמר לי, משה, אתה חייב להתגרש. מה? איפה אני אלך? אני שנים נע ונד, שנים לא ראיתי נחת, פתאום יש לי פינה כזאת טובה, עם ילדים שאני כל כך אוהב, כל כך מכבד, כל כך מכבדים אותי. מה אני אעשה? ואז צץ לי האור מול העיניים עוד פעם, והתחלתי לבכות. אם השם רוצה ככה, מה אני, מי אני בכלל? ואז החלטנו בינינו שאנחנו הולכים להתגרש. נכנסנו לבית המשפט, אז אמרתי, נפתחתי, כלומר, לא, לא, רק אחרי החגים, אין זמן עכשיו, אין תפוס. אני בא לצאת, הוא אומר לי, בוא, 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 סטייד, יש לך מחר ב9. אני בסביר, אז תגיד לו, מה כל כך מהר, תן קצת לנוח עוד כמה ימים, חגים, שאני לא יהיה לבד, מה? איך אני אעשה לבד חגים וכל, וזה זה כואב, בכל זאת, אהבה, אהבה ממש. ולמחרת... אתה ויתרת בעצם על אשתך. איך? אתה בעצם ויתרת על אשתך אחרי... מה זה ויתרתי? כמה שנים, כמה שנים... לא, לא ויתרת, למען הקדוש ברוך הוא, כמה שנים תנסה. כן, 5 שנים, כן. והבנת שבעצם אתה לא ידעת את זה, וכשפתאום חזרת בתשובה... יצא ככה, אתה רואה, רצו מלמעלה, שיצפר לו ככה לרב, ויצא ככה. בדיוק. יותר מזה, יום לפני שהלכנו לבית המשפט, הלכתי לרב זכרון לברכה, בשאול. עליתי במדרגות, ואמרתי, אני אספר לו, אולי יש לו איזה ככה, יציאה מכל העסק הזה. אני קשה לי, אני לא יכול, אני בכל זאת בן אדם, מה? ואז אני עולה במעלית ובוכה, בוכה, פתאום רואה את האור מול העיניים עוד פעם. מגיע לדלת, כתוב פתק, נא לא להפריע, הרב חולה. הבנתי איזה השפה מלמעלה. ירדתי והלכנו לרבנות למחרת. השופטים שמעו, בית דין שמע את הסיפור, אחד שם, האב בית דין, אומר לי, משה, אלוואי, אלוואי עלינו. שנגיע לדרגה שלך. קידוש שמיים, קידוש שם שמיים. מאות אלפי זוגות חיים ככה. אתה עושה קידוש שם שמיים, משה. הלוואי עלינו. והתחילו, שופטים באו, איך קוראים לזה, דיינים נכנסו, והיו שם כבר 10-20. ושמעו את הסיפור, כולם היו עמומים. משה, הלוואי עלינו שנגיע לדרגה כזאת. אמרתי, טוב, דרגה דרגה, אבל עכשיו זה כואב. ונפרד, לא יודע, מוסרים את העת, מוסרים אני יודע מה. בבכי? כן, והתגרשנו, והלכתי, והתחלתי לגור לבד, לבד, בבית שמש, במקום בלי חלונות, בלי דלתות, מישהו קיבל אותי שם איזה רב. והתחלתי להתפלל, ודבר מדהים, הייתי מרגיש כל פעם בתפילה, זה מתוך, אתה יודע, קירות הלב, מישהו מחבק אותי. מסתובב אין אף אחד, וכאילו אומר לי, אל תדאג כמו שיהיה בסדר. וברוך השם, זכיתי להכיר את אשתי. זכיתי להכיר את אשתי, ואיך כדי שהוא זיכה אותי להכיר את אשתי, גם אשתי יש לה את העניין משלה, פעם היא עבדה, הרי את מכיר אשתי עובדת בשחמט, היא מורה לטיפוח חשיבה באמצעות שחמט. ופעם שלפני 20 שנה כבר, 30 שנה, פלוס מינוס, 30, כן פלוס, ועבדה בקיבוץ נען, ליד לוד שם. היא הייתה מתנדבת בקיבוץ נען. כן.
או הייתה עולה חדשה, הכניסו אותה לקיבוץ נען. טוב, עכשיו היא נסעה והיא צריכה לחזור לקיבוץ בערב, ומי ייקח אותה ואין לה כסף? כרגיל, אתה יודע, בתקופה הזאת זה רק טרמפים. רק העולים החדשים לא ידעו שיש מספר ירוק, מספר כחול של ערבים וכן הלאה. עשה טרמפ, עצר לה פיז'ו, פיז'ו של ערבים. אומרים לה, לא, בהתחלה היא עצרה איזה קצין אחד, הקצין אמר לה, לא, אני לא הולך לנען. אז היא עמדה בתחנה, היא עצרה ערבים. היא שמה אותה בבגאז', בבגאז' ראתה פנים כאלה, פחד, ממש רצו לאכול אותה. ואמרו, יופי, הנה, תפסנו אוף כזה, יופי, בוא נצא. יצאו, ותמיד בתחנת דלק יש שלט עצור. אז האוטו עצר כמה רגעים. בדיוק בכמה רגעים האלה, אותו קצין חוזר לאוטו, פותח את הבגאז', תצאי מהחוצה. ויצא החוצה, אמרה, לא ירוק, לא כחול, אסור, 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 ולקח אותה לנען. וכל זה כשבורפה עושה, שבסוף היא תהיה אשתי. כל איך הוא מגלגל דברים כשבורפה השתפך שמו, זה מדהים, מדהים, מדהים. אחי דניאל, מדהים. אם רק בן אדם פותח את העיניים, רואה קצת את הטבע, רואה קצת את הבריאה, איך היא מדברת אליו, זה רואים רק בשלוש וארבע בבוקר. אתה רואה, זה ממש כולם מדברים, הציפורים, העצים, כולם, כולם מדברים. עכשיו אני אומר למה אתה קם בשלוש לפנות בוקר. כי אני קם בשלוש, לומד שעה, אחר כך מתקלח, קודם כל מתקלח, לומד שעה, ו... אתה בן 21, נכון? אה? אתה בן 21 או בן... אני בן 21, כן. אני רואה, אני שומע. יפה, יפה. אתה צריך להיות... למה שדבר אחד, שהגוף... אתה יכול לעשות ממנו מה שאתה רוצה. נכון, אם הנשמה שולטת, אם הרוח שולט, אז בוודאי. מה שאתה רוצה, אז אתה שלוש, שלוש. וחוץ מזה, אני גם רואה, ורוצה להכין את עצמי ליום כיפור, בקיצור, אתה יודע. והיה עוד ציפור, יש לך זמן שנייה אחת. כן, בכלל, אם אתה רוצה, ספר לי. שבוע לפני יום כיפור, היה לי כאבים בצד ימני, אתה יודע. יומיים, סליחה, יומיים לפי יום כיפורים, היה לי כאבים בצד ימני. אתה יודע, אפנדיציט. אפנדיקס. אמרתי לך וחב, אני לא יודע מה, כואב לי קצת. אז עזרתי לך עבודה, לך לבית חולים. אמרת לו, אז עבדתי ביד שרה. כיום אני עובד עם קרוב ל-50-60 עברים, ואני עובד איתם. וזו הרגשה כל כך טובה להיות לעיוור, גם העיניים, גם מצב רוח, לתת לו בחיים. לי זה ממלא אותי. ממלא אותי. אף על פי עם כל הקושי על זה. אתה עובד בבית חינוך עברי? נכון, כן. יפה. וטוב, אז אני מדבר היום כיפורים, אז עבדתי ביד שרה, ואחד עם קשר לחבא, אני אומר לחבא, כואב לי, כואב לי, מה מהר בית חולים? ואני לצערי שתיתי קוסטל לפני כן, אתה יודע, לתמיד, לפני ניתוח, צריך 6 שעות, לא להיות בלי שום אוכל, בלי שתי גלום. מגע לבית חולים, אבל עכשיו לא יכולים לנתח אותך, יש לך אפנדיסית, דחוף, דחוף, תחכה 6 שעות. טוב, אני מחכה 6 שעות. ואמרתי לו, כמה לוקח זמן להשתחרר? הוא אומר, פנדיסיט לך, זה בין 3 לשבוע. אמרתי, מה זה? זה מחר כיפור, איך אני? והכנתי את עצמי, דניאל, משהו מדהים. יום, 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 יום. זה עם בכי, זה עם כוונות, זה עם תיקון חצות. ממש יום, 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 יום. כמעט היחס אני רק כנפיים קטנות. ומה, אני לא אעשה יום כיפורים? הרופא אמר, ככה זה 3-7 ימים, פעוד יותר. טוב, נכנסתי לניתוח, למחרת חבא בבוקר, רואה אותי, איי, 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 וזהו, היא הלכה להכין את הבית, כי היה לנו ילד מאומץ, לא יודע אם זוכר אותו. טוב, בקיצור, אז חבא... אני לא כל כך זוכר, לא. כן, אז אני מחכה, מה עושים? כיפור, היום יום כיפור, הערב זה יום כיפור. פתאום נכנס פרופסור של המחלקה, אומר, יתה לך הביתה, וגם תצום. הלכתי הביתה ואני פותח, רואה שאין שם לא תפרים, לא כלום, הכל נעלם. חבא השתגע, אני דופק בדלת. חבא אומרת, מי זה? אני אומר, זה אני. איך באת? התקשר לבית חולים, אתם שחררתם אותו? אז למה לא תן לו תרופות? הוא אומר, לא צריך תרופות. ועברתי את היום כיפור בתפילות. בסדר, בלי, אין לך חתך של ניתוח אפנדיקס? כלום. אה לא, אחר כך היה. אחר כך ישנו עכשיו, אחר כך ישנו, אני אחתך. אבל שום, גמרתי את כל התפילה של יום כיפורים, בסוף, זאת אומרת, בנעילה, נפלתי ולאחתי להזיק מועמד. ואז הרגשתי את כל הכאבים ואת התפר והכל. אבל ככה נתן לי יום כיפור, מתנה, נקי מכל.
וכשאתה רואה דברים כאלה, איך לא תהיה עבד לשם יתברך? איך לא תאהב את אבא שבשמיים? הכל הוא עושה לך, הכל הוא עושה לך. הרב משה קונסטנטין, אתה פשוט חיזקת אותי. אני לא יודע מה עם המאזינים. אני מבחינתי ישבתי והקשבתי כמו ילד קטן לדרשת החיזוק שלך והשגחה הפרטית, ורגשת אותי. ואני ממש ממש קודם כל מודה לך. גם לך, גם לך דניאל. ושאני אוכל ככה טיפה יותר להזדקח לעבודת השם ולהרגיש יותר את הנוכחות שלו, שהקדוש ברוך הוא ככה יותר מחבקת, יותר ככה. מדבר עם כולם, מדבר עם כולם. תפתחו את האוזניים, תפתחו שום מרום עיניכם, תסתכלו, תסתכלו. אנחנו עסקים הרבה בחומר, מי אמר למי, כמה זה עולה, כמה זה יורד. אם רק טיפה נתרחק מזה, נרגיש את היד המחבקת. תקווה לטוב, תודה רבה לך דניאל. ברוך תהיה. ששם ישמור אותך. יישר כוח, הרבה דברים, לילה טוב לך. תודה רבה בשם כל המאזינים, תודה רבה לך. תודה רבה לך, כל טוב. כל טוב. עוד תוכנית אחת של האמנתי כי אדבר מגיעה לסיומה, ולפני שנסיים ואני אאחל לכם האזנה ערבה ולילה טוב, רציתי לסיים רק ברעיון אחד קטן ולומר שכל אדם, כל אדם באשר הוא מקבל איתותים. הקדוש ברוך הוא מאותת לו, מסמן לו תמרורים, עצור, חשוב, תן זכות קדימה, כמו בכביש. הקדוש ברוך הוא מאותת לכולנו, יש כביש, יש מסלולי החיים. הוא מאותת ומזהיר ומטריע ומאיר ומבזיק ומעורר אותנו בהתערות הדלילה או התערות הדלטטה שלנו. וגם כלל ישראל, גם עם ישראל מקבל איתותים. אנחנו היום זכינו לקצת גשם סוף סוף, אחרי קצת הרבה זמן שחיכינו לו, וקצת ברקים. יכולנו לברך ברוך עושה מעשה בראשית, וסוף סוף אולי תפטפו קצת טיפות גשם כאן בארץ ישראל. אבל בואו לא נשכח שגם מה שקורה בהאיטי וגם מה שקורה באיים הרחוקים, אמורים חז"ל הכל בשביל ישראל, כדי לאותת לנו. רעידות אדמה, כל מה שקורה, הטבע מאותת לנו. הוא מזהיר אותנו, אותנו יהודים, כל מה שעשה השם, עשה למעננו. כדי להזהיר את היהודים שלו, שיתעוררו. לא רק ארן כותב את זה, ולא רק רבנו חננאל כותב את זה במסכת ברכות, אלא גם התורה בעצמה כותבת את הדברים. פרשת האזינו, האזינו השמיים והדברה, ותשמע הארץ אמרי, יערוף כמטר לקחי, תזל קטל אמרתי. שבעצם הקדוש ברוך הוא אומר את דברו, את דבר השם, הוא מעיד שמיים וארץ, את אתני הטבע, שאם עם ישראל עושים רצונו של מקום, אז עם אלה השמיים ייתנו תלם, והארץ תיתן יבולה. ואם לא, אז רבותיי, ההשפעה שתרד מלמעלה יכולה להיות אחרת לעולם, כיוון שהיא מותנית בתפילתם של ישראל, בעבודתם של ישראל. ולפני שהקדוש ברוך הוא, לפני שהאבא, כמו שהאבא מזהיר את בנו, לפני שהקדוש ברוך הוא בא להזהיר את עם ישראל, הוא מראה לו, אתה רואה? תראה איך הוא נענש, ראית? תראה, זה יכול להיות גם פה, זה יכול להיות גם כאן. תיזהר, תתעורר, תחזור בתשובה. הקדוש ברוך הוא מאותת לעם ישראל. גם הטבע מאותת, הוא מאותת לעם ישראל שהוא לא הולך להמשיך את המשחק הזה שנקרא טבע. טבע בכלכלתו, לא בטבעו הטבעי כמו שהוא היה בגן עדן מקדם. הוא רוצה לחזור לשם, הוא רוצה לחזור למקורו ולטבעו האמיתי. וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ ואריק הבקר יאכל תבן. ולא יישא עוד גוי חרב אל חרב ולא ילמדו עוד מלחמה, ונכון יהיה הר בית השם נישא בערים ונכון מגבעות. ויבולה מוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. הקדוש ברוך הוא מבקש להתעורר, לצפות לגאולה, לצפות לחיים אחרים, לטבע אחר, לטבע האמיתי של הטבע, לגן עדן מקדם, לחכות למשיח,
לחכות לעולם מתוקן, לעולם שבו השכינה יוצאת מסבלה, מחוסר השלמות הנוראה שיש בעולם, מהסבל, מצער גלות השכינה, ממלחמות ושפיכות דמים, מחוסר צדק ומוסר, מהשחתה מוסרית, ממחלות, ממה לא. הטבע רוצה להפסיק להיות טבע, הוא מעוטט, הוא מתכמת, הוא נסדק, הוא מתקפל, הוא מראה לנו שהוא לקראת הסוף שלו, שיש עידן חדש של עולם, קדנציה חדשה, של לזכות, הנה השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה, כדי לזכות אל הקדנציה החדשה, אל החיים החדשים האלה, אנחנו צריכים להכין את עצמנו עם תורה ומצוות ועבודת השם נאמנה, כדי לשרוד, כי החזק שורד לקדנציה הבאה של החיים, על ידי מצוות ומעשים טובים, לא על ידי, לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוכי אמר השם צבקות. ולכן נקבל את האיתותים האלה גם לנו וגם לכלל ישראל. נתחזק בעבודת השם. ובעזרת השם, אני מקווה שהתוכנית הזאת תרמה לכולנו קצת לחשוב, לעשות טיפה חשבון נפש, איך אנחנו מכינים את עצמנו, מתקנים את עצמנו, במשהו אחד קטן, לעבודתו יתברך יותר בכנות, יותר באמיתיות, יותר בקדושה, יותר בתארה, יותר בדבקות, יותר ברומות הרוח, יותר בעבודת השם טהורה, לא מצוות אנשים מלומדה כדרך הטבע וההרגל, לשבור אותו, להפקיע טבע, לעבוד את אלוקים בנס, כמו שהטבע הוא באמת לא טבע, הוא רק אשליה, ורק הנס שולט פה. כי הוא כולו נס. כי הקדוש ברוך הוא לבד מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית בדרך ניסי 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 ניסים. ובראשית כל רגע, ממש ממש, מתחדש לנגד עינינו ממש כמו בבריאת העולם. אז נתחדש גם אנחנו, ונחדש את עצמנו ואת עבודתנו כלפיו ואליו. ממך אליך. לילה טוב לכם, ותודה רבה על ההאזנה הרבה.